מוכנים? אוקיי. אז היום נושא הוא סימנטיקה. מה זה סימנטיקה? זה בעצם משמעות. כן, סינטקס זה מה שאנחנו רושמים. אם אנחנו רושמים מילה, hello, נגיד, הסינטקס שלה זה פשוט H-E-L-L-O. איך לרשום? סימנטיקה זה משמעות. מה המשמעות של מילה hello? מה זה אומר שלשתי מילים יש אותה משמעות, או משמעות דומה? בסדר, אז היום אנחנו נדבר על משמעות, על סימנטיקה, ויש כאן הרבה שאלות מעניינות שאנחנו נדון עליהן. אז אני מזכיר לכם, חברים, מי שרוצה, ירצה לדעת יותר, יש ספר שהוא שם בחינם את הדרופט שלו באינטרנט, אז אתם יכולים להשתמש בספר הזה. יש פה קצת הרחבה למה שאנחנו הולכים לדבר, לא הרבה, אבל עדיין זה יכול קצת לעזור, בסדר? אתם מוזמנים להסתכל בספר, וגם נמצא לינק עליו בטה. אוקיי. אז שאלה מעניינת, חברים, שאנחנו נדבר עליה, בכלל, מה זה משמעות של מילה? איך אפשר להציג מתמטי משמעות של מילה? ואיך אפשר למצוא מילים עם משמעות דומה? נכון? Big ו-large. זה דומה. זה לא אותו דבר, אבל זה דומה. איך אפשר בצורה אוטומטית לחפש מילים עם משמעות דומה? יש שאלות מאוד מעניינות, ואנחנו ננסה עליהן לענות עליהן. אוקיי. ועכשיו תסתכלו, בגישה סינטקטית, סינטקס, הוא לא עוזר לנו הרבה למשמעות, נכון? אם אתם מסתכלים במילה life, או במילה תפוח, סינטקס שלה זה פשוט אותיות שלה. מבחינה סינטקטית, לתפוס רעיון של משמעות קשה, נכון? הייצוג הזה הוא לא עוזר לנו. מבחינה סינטקטית, מילה big ומילה large, זה שונה לגמרי. בביג יש שלוש אותיות B-I-G, ולארג' יש חמש, L-A-R-H-D, R-G-E, הם שונים לגמרי, זה לא אותו דבר. אבל מבחינה סימנטית אנחנו יודעים שזה לא אותו דבר, אבל מאוד מאוד דומה. אז אם אנחנו רוצים לדבר על סימנטיקה, על משמעות, אנחנו לא נשתמש בהצגה הקלאסית על ידי אותיות, אנחנו רוצים הצגה אחרת, הצגה שידעת לתפוס את המשמעות. וכאן תעזור לנו הצגה ויקטורית. אנחנו נשתמש בעצם בהצגות ויקטוריות, במרחבים ויקטוריים, כדי להציג את המילים. בסדר, זה ברור? אוקיי. ועכשיו, לפני שאנחנו נדבר על הצגה ויקטורית, אנחנו נדבר באופן כללי, ככה קצת מבוא לתחום של סימנטיקה, מה זה מילים עם משמעות דומה, מה זה מילים שהם לא עם משמעות דומה, אבל באים מתחום דומה. למשל, תה וכוס. זה לא אותו משמעות, אבל הם באים באיזשהו הקשר דומה, נכון? כי אנחנו שותים תה מכוס, כן? או קפה ותה. זה לא משמעות דומה. אבל עדיין זו שתייה וזו שתייה, זו שתייה חמה וזו שתייה חמה, נכון? אז יש פה הרבה סוגים, הרבה הגדרות שאנחנו נדבר עליהן עכשיו בקצרה. בסדר? שהם רלוונטיים לתחום משמעות וסימנטיקה. אוקיי. אז בואו נתחיל ממילה, למשל, מאוס. אוקיי? מילה מאוס, חמש אותיות, סינטקטית זה מאוד מאוד ברור, אבל אם אנחנו מתחילים להסתכל על משמעות של מילה מאוס, אז קודם כל יש לה לפחות שתי משמעויות, נכון? שונות לגמרי. משמעות אחת, זה עכבר, חי, חיה, ומשמעות שנייה זה חלק ממחשב, שבעזרתו אנחנו יכולים לדבר עם המחשב. אז לאותה מילה יכול להיות כמה משמעויות, יותר משתיים. זה אנחנו מכירים, נכון? זה ככה, ברוב שפות ממש. ואנחנו נראה בהמשך, חברים, שזה שלאותה מילה יש מספר משמעויות, זה בעצם מקשה על אלגוריתמים. כי נגיד אתם מחפשים משהו על עכברים חיות, וגוגל ימצא לכם משהו על עכברים שזה חלק מהמחשב, כי הוא לא יודע מה אתם רוצים. אז בסופו של דבר ריבוי משמעויות יכול לעשות חיפוש יותר קשה. ואין מה לעשות, צריך להתמודד גם עם זה. ההקשר אולי יכול לעזור להבין לגוגל או למנוע חיפוש אחר על מה אנחנו מדברים. אוקיי, אז מילים נרדפות, סינונימס. כן, אז מילים נרדפות, יש להם משמעות דומה, אבל לא שונה, אבל לא זיהה, בדרך כלל, נכון? ובדרך כלל המשמעות דומה
і багато аспектів של המילה. כאן, למשל, אתם יכולים לראות דוגמה, זה Google Translate. אז אם אתם מחפשים איזשהו סוג של הקורס, אז הוא אומר לכם איך מתרגמים את זה בעברית, ואתם רואים, הוא נותן מילים שכל המילים הם מתארים סוג של הקורס, נכון, של הקורס. של הקורס. אוקיי. עוד דוגמה, כן? כאן מתרגמים נגיד מרוסית, אז הוא אומר שזה וזה, אני מניח לפי מה שכתוב כאן ברוסית, שזה לא אותו דבר, אבל זה משהו מאוד מאוד דומה, נכון? אוקיי, זה מילים דוגמאות למילים. אוקיי. למילים עם משמעות דומה, לסינונימס, אוקיי? הם כמעט תמיד אף פעם לא זהים, ויש כל מיני ניואנסים שהם מבדילים ביניהם, אז כאן אתם יכולים לראות דוגמה לכמה לזוגות של מילים נרדפות, ואנחנו נדבר עוד מעט על ניואנסים, למשל ביג ולארג'. דומה, נכון? אבל זה לא אותו דבר. עוד מעט נראה דוגמה למה זה לא אותו דבר. גם לא תמיד משתמשים באותם מקשרים בשתי מילים. מים ו-H2O. זה אותו דבר, כאילו, נכון? זה מים וזה מים. אבל במילה מים משתמשים בדרך כלל בחיי יום-יום, ואם כותבים איזשהו מאמר בכימיה או מאמר מדעי, אולי דווקא שם נרשום H2O, נכון? אז למרות שהמילים מסמנים מים, יש להם שימושים קצת שונים. אוטומוביל וקר, קאוץ' שפה, אתם רואים? אלו המילים, השמות הנרדפות, הזוגות האלו זה מילים נרדפות. תשימו לב, כמו שאמרנו, יש הבדל. אם אתם תגידו למשל, my big brother, זה האח היותר מבוגר, נכון? אם אתם תגידו, my large brother, זה לא אותו דבר לגמרי, זה האח הגדול, כאילו, שמן אולי, לא יודע, כן? זה לא אותו דבר. המילה big ו-large הן דומות, אבל עוד פעם, מסמנים כאן בהקשר, הם יכולים לסמן דברים, לא ממש אותם דברים, משהו פחות נעים, יותר נעים, משהו יותר חיובי, יותר שלילי, אבל מה שחשוב שזה לא אותו דבר. אז אם אנחנו, יש שאלה, זה לא שאלה מתמטית, אבל זו שאלה שאנשים שעוסקים בלינגוויסטיקה דנו בה, וגם פילוסופים דנו בה, האם בכלל קיימות שתי מילים נרדפות שמסמנים בול אותו דבר, שמסמנות בול אותו דבר? וכמו שהם כתבים, כנראה שלא, לא מצאו, לפחות לא מצאו באנגלית, שתי מילים שיש להם בול אותה משמעות. תמיד יש איזשהם ניואנסים שמבדילים בין המילים. בסדר? בינתיים לא מצאו. אז הנה אחת ההשערה זה משהו מאוד ישן, כמו שאתם יכולים לראות, כמו שהאבא גבריאל גילארד אמר ב-1718, אז הוא כבר אמר שכנראה שאין שתי מילים שיש להם בול אותה משמעות, ולפי מה שידעו לי עכשיו, לא מצאו, לפחות באנגלית, שתי מילים שונות שמסמנים בול אותו דבר. ואז כנראה מילה אחת הייתה פשוט לא הייתה בשימוש אם היה שתי מילים שמסמנים בול אותו דבר, אבל יכול להיות שיש. אוקיי. בסדר, דמיון בין המילים. זה מילים שמסמנים דברים שונים באופן כללי, אבל הם דומים באיזשהו מישור או באיזשהו, מאיזושהי בחינה. למשל, מילה כמו מכונית ואופנוע. זה לא אותו דבר, אבל זה דומה. אם אתם רוצים לעשות מחקר על תחבורה, אולי אתם תרצו למצוא גם מאמרים על מכוניות וגם על אופנוע. נכון, בין המילים האלה יש משהו משותף. או פרה וסוס, ברור שזה לא אותו דבר. אבל מבחינה סימנטיקה, יכול להיות שכן, זה יהיה לנו מעניין למצוא גם דברים שמדברים על פרות וגם על סוס. או עט ופרות. אז תשימו לב, כאשר אנחנו נדבר על סימנטיקה, בנוסף למילים נרדפות, לפעמים אנחנו נרצה גם לגלות מילים דומות, או מילים שבאים מהקשר דומה, כמו למשל סוס ופרה. אז גם זה אחד הדברים שאנחנו צריכים להתמודד איתם כאשר אנחנו נחפש מילים עם משמעות דומה. ויש עוד דברים. אוקיי. איך אנחנו יכולים לדעת האם מילים דומות או לא דומות, האם יש איזשהו יחס סימנטי בין המילים? אז אחד הדברים שאנשים עשו, פשוט נתנו מטרה כזו למתנדבים. נתנו למתנדבים זוגות של מילים, וביקשו לתת ציון עד 10, עד כמה נראה להם שמילים קשורות. אז זאת דוגמה ממחקר שאתם יכולים לראות כאן. למשל, אתם רואים מילה וניש ודיזפיה, אנשים חשבו שאלה מילים מאוד דומים.
והציון שלהם היה 9.8. ולמשל מילה all the agreement, הציון הממוצע שהזוג הזה קיבל 0.3, שלאנשים זה נראה כזוג מילים כמעט לא קשורים אחד לשני. עדיין זה לא 0, נכון? אבל רוב אנשים החליטו שהמילים האלו לא קשורות אחד לשני. אבל כאן נעשתה עבודה ידנית. אנחנו נרצה ברוב הזמן שהדברים האלו יקרו באופן אוטומטי, נכון? שמחשב יקבל דאטה וימצא לנו, נגיד, זוגות מילים רלוונטיים בצורה אוטומטית, בלי שאנחנו נעזור. כי העבודה של אנשים היא די סובייקטיבית וגם יקרה. צריך לשלם למתנדבים שיתנו ציונים לזוגות מילים. יש גם מילים, כמו שדיברנו קצת עכשיו, שקשורים דרך הקשר. כלומר, זה יכולים להיות מילים שונות, אבל יש להם הקשר משותף. למשל, כמו שאתם יכולים לראות כאן, קפה, כוס, סוכר, עוגה. זה דברים שונים לגמרי, נכון? כוס זה כלי, קפה זה משהו שאנחנו שותים, סוכר זה מה שאנחנו אוכלים, עוגה זה גם מה שאוכלים, זה דברים שונים. אבל מבחינת הקשר, זה משהו שקשור אחד לשני, נכון? כי כל המילים האלו הם קשורים, למשל, דרך שתייה, כמה, או, נכון, דרך אוף. כמו שמילה קפה ותה, זה דברים שונים, קפה ותה זה משהו שונה, אבל הם דומים מבחינת הקשר שתייה חמה. ודוגמה אחרונה שאתם יכולים לראות, רופא, מרשם, מכשיר, רנטגן, בדיקות דם, כל אובייקט בתוך עצמו, אחד שונה משני, נכון? יש כאן אדם, יש כאן מקצוע, יש כאן מכשיר, אבל לכל האובייקטים האלה יש להם הקשר משותף רפואה. וכאשר אנחנו נחפש דברים עם משמעות דומה, אחת השאלות, מה זה משמעות דומה? האם אתם רוצים למצוא רק מילים נרדפות? האם אתם רוצים למצוא גם מילים שבאים מהקשר דומה? ואין פה תשובה חד משמעית, נכון? זה תלוי. זה תלוי במטרה שאתם עושים. לפעמים אתם תרצו למצוא מילים עם משמעות דומה, לפעמים רק מילים נרדפות. זה תלוי כבר במטלה שאתם עושים. Okay. עד כאן זה בסדר? זה דברים די כאלו. לא טכני, בוא נגיד כאן. אז שדה סימנטי, אז מילים שבאים מאותו תחום, קוראים לתחום הזה, קוראים לו שדה סימנטי. עוד פעם, זה מושג מבלשנות חישובית, מלינגוויסטיקה, אנחנו רק נזכיר אותם, בסדר? אם מתישהו תראו את המושגים, שתדעו מה זה אומר, השדה סימנטי זה פשוט תחום משותף. למשל, מילים כמו רופא, אחות, בדיקת דם, הם שייכים לצורך דוגמה לשדה סימנטי לרפואה. אינסטלטור, רופא, נהג, הם גם שואפים לשדה סימנטי מקצוע. מסעדה. מסעדה זה שדה סימנטי, שבין היתר מכיל את המילים כמו מסער, תפריט, צלחת, הזמנה, חשבון וכך. בסדר. ועוד פעם, השאלה היא, כאשר אנחנו נעשה חיפוש, כאשר אתם תרצו לחפש ולמצוא דברים רלוונטיים עם משמעות רלוונטית, עוד פעם, השאלה עד כמה רחב חיפוש שלכם יכול להיות, צריך להיות. האם אתם רק מחפשים מילים נרדפות, או אתם רוצים לחפש מילים מאותו שדה סימנטי? או לפעמים גם אתם אולי תרצו למצוא בול אותה מילה. לחפש בול אותה מילה זה קל, נכון? פשוט נעבור על כל טקסט ונבדוק בעזרת ביטוי רגולרי, האם יש מילה מסוימת לזה. אוקיי, אז יש מילים עם משמעות דומה, ויש מילים עם משמעות הפוכה, אנטונימים, נכון? מילים ששונים באחד אספקטים. תשימו לב, האנטונים, המילה הפוכה, המשלימה, היא לא משלימה למילה אחרת בכל אספקט. בדרך כלל שתי אנטונימים הם שונים באספקט אחד. אם אני אומר חם וקר, זה שתי מילים שהם שונים באספקט טמפרטורה, נכון? והם לא שונים באספקטים אחרים, רק שונים באספקט אחד טמפרטורה. אוקיי, אז כאן אתם יכולים לראות אנטונימים, למשל קשה, קל, חם, קר, למעלה, למעלה, ובדרך כלל, כמו שאמרנו, אנטונימים, המילים עם משמעות שונה, השוני הוא בא רק בציר אחד. בדרך כלל. אפשר להמציא אולי אנטונים שיש שוני בשתי צירים, אבל בדרך כלל השוני בא באיזשהו ציר אחד. טמפרטורה, זמן, גודל, יפה, לא יפה, טוב או רע, אבל בדרך כלל בציר אחד הם שונים, ושאר הצירים הם דומים, באותו דבר. רגיש. אפשר גם, כשאנחנו מדברים על משמעות, אפשר גם להסתכל על מה ההבדל או מה דומה במילים מבחינת רגיש.
אז גם יכול להיות שוני בדמיון במילים מבחינת רגש, וכאן אתם יכולים לראות דוגמאות, אנחנו דיברנו על זה קצת כאשר למדנו נושא של sentiment analysis, ניתוח רגש, אז כאן אתם יכולים לראות מילים עם רגש משלימה, כן, או שונה. בנוסף לרגש עצמו, כמו happy וsad, יכול להיות גם, לא ממש רגש, אבל איך שאנחנו מתייחסים למעשה. אם מישהו מעתיק מסמך במכונת צילום, נגיד שזה קופי, זה משהו ניטרלי. אבל אם מישהו מעתיק תרגיל בית, זה גם קופי, נכון? זה גם עותק, אבל אנחנו נגיד שזה משהו פחות ניטרלי. אפשר להגיד שזה פייק, או זה לא מקורי, או לתאר את זה במילים פחות. אז גם אופן, המעשה שעליו אנחנו מתייחסים, יכול להיות שונה. זה יכול להיות משהו חיובי, שלילי, או גם ניטרלי. אוקיי. כאשר מדברים על רגש, על זה אנחנו לא דיברנו, כאשר למדנו את הניתוח רגשות, יש כמה מאמרים שאומרים שהרגש אפשר לתאר אותו במספר צירים, בעצם מרחב פיקטור. ואז הציעו את שלושת הצירים האלו, שבעזרתם אפשר להציג רגש. שים לב, זה אמפירי, נכון? למה שלושה צירים לרגש? למה לא חמישה? למה לא עשרה? בסדר, עשו את המחקרים בפסיכולוגיה, וראו שאפשר לתאר את הרגש בעזרת שלושת הצירים האלה. אז ציר ראשון אומר עד כמה הרגש הוא טוב או לא טוב, וכאן אתם יכולים לראות דוגמאות, עד כמה הרגש הוא נעים, בוא נגיד ככה. למשל, לאו, עם הציון מקסימלי, בציר ראשון ולנס, הכי טוב. Happy, על ציר הראשון הוא אחד, זה גם טוב מאוד, זה מאוד מאוד נעים. להבדיל מזאת, המילה כמו טוקסיק או נייטמר, יש להם, האימות שלהם היא נמוכה, כמעט אפס. בסדר, אז זה ציר אחד. ציר שני, עד כמה האמוציה שאנחנו מקבלים מרגש, עד כמה היא חזקה. גם כאן אתם יכולים לראות כמה דוגמאות. יש כאן מילים עם הרגש בציר על ציר ראוזל כמעט אחת, ויש אלה מילים שהם פה. וציר שלישי, דומיננס, עד כמה הרגש, עד כמה הוא שולד על בן אדם, או על כמה הרגש הזה חזק. ועוד פעם אתם יכולים לראות כאן דוגמאות. למשל, פארפול, על ציר שלישי זה כמעט אחת, וויק, על ציר הזה הוא כמעט אפס. מה שחשוב כאן, חברים, זה לא את הצירים האלו. מה שחשוב כאן לראות את הרעיון. מה כאן רעיון, חברים? כי הרעיון כאן חשוב. כדי לבטא את הרגש, משתמשים במרחב מקטורי, נכון? בסופו של דבר אנחנו מגדירים צירים X, Y, Z, וכל רגש אנחנו מראים על ציר הצירים. ואם כך, אז אנחנו יכולים כבר לחשוב מתי רגש אחד דומה לרגש שני. על זה דיברנו קצת בשיעור קודם. אז כל רגש במרחב וקטורי יהיה וקטור, נכון? אז אנחנו יכולים להגיד ששתי רגשות הם דומים, אם יש להם וקטורים דומים. אז אחד הדברים החשובים בהצגה הזו, זה לא דווקא את הצירים. מה שחשוב כאן זה רעיון, שהאובייקטים כמו מילה, כמו רגש, כמו מסמך, אפשר להציג בעזרת וקטורים. וכמו שדיברנו בשיעור קודם, הצגה וקטורית זה טוב. למה? זה מטריצה. עם מטריצה יש לנו אוסף כלים שלמדתם באלגברה, שלומדים באלגברה, אלגברה ליניארית, שאפשר לעשות. ואתם תראו היום שימושים בכלים מאלגברה שעוזרים מאוד, למשל, כדי לחפש מילים עם משמעות דומה. בסדר? אז הרעיון כאן להשתמש במרחב ויקטורי הוא מאוד מאוד חזק. אוקיי. אז חברים, כמו שדיברנו היום קצת, תסתכלו. יש מילים שונות עם משמעות דומה. סינונימים, נכון? מילים נרדפות. אז קודם כל, זה בעיה. אם אתם תחפשו מילים עם משמעות דומה, אז ככל שיש יותר מילים נרדפות, זה מקשה על האלגוריתם. זה גורם רליקול יותר נמוך. למה? כי אתם מחפשים, נגיד, משהו שקשור למילה ביג. ככל שלמילה הזאת יש יותר מילים נרדפות, יותר קשה למצוא אותם כולם, נכון? יותר קל לפספס איזשהו מעמד. אז זה שיש יותר מילים נרדפות, זה בעצם מקשה על ריקוד. זה בעיה אחת שצריך להתמודד איתה, אין מה לעשות. עוד בעיה, קצת דיברנו עליהן, לפעמים יש מילים עם משמעות שונה.
אותה מילה יש לה מספר משמעויות, פוליסמי קוראים לזה. חברים, המילים, כאשר למילה יש מספר משמעויות, זה גם בעיה, זה דווקא פוגע בפריסיז'ן. אתם רוצים למצוא כל המילים על עכבר חיה. ופתאום גוגל ייתן לנו את המאמרים שבה יש עכבר שהוא מכשיר של מחשב. אז בקיצור, זה השתי הבעיות, אחת משפיעה על ריקול יותר נמוך, וריבוי משמעויות של אותה מילה משפיע על פריסיז'ן יותר נמוך. אין מה לעשות, זה מה שקיים. בניתוח, בעבודה עם דאטה טקסטואלי, יש לנו גם בעיה מסוג ראשון וגם בעיה מסוג שני. זהו, זה ככה זה, ככה זה עולם, בסדר? צריך לדעת להתמודד עם הבעיות. שאלות, זה ברור? אוקיי. אז בואו נסכם, ממש בקצרה דיברנו ככה יותר על מבוא לסמנטיקה מנקודת מבט של לינגוויסטיקה, אז פשוט הגדרתי, הדגמתי לכם מספר מושגים יחסית פשוטים, מילים נרדפות, אנטונימים, מילים עם משמעות שונה באחת מהצירים, מילים דומות, זה לא מילים נרדפות, אבל זה מילים שעדיין יש להם דמי באחת המישורים, מילים קשורים על ידי הקשר או על ידי שדה סימנטי, מילים עם רגש דומה או רגש שונה, וראינו גם שיש מילים עם מספר משמעויות. חברים, כל אלו, לכל לבריאות, כל הדברים האלו, כל המושגים האלו, אנחנו ניתקע בהם, החוקרים נתקעים בהם, כאשר עושים אנליזה לעבודה, אנליזה לדאטה טקסטואלית. בסדר? וזאת לא, אין פה שאלות פשוטות. האם מילה גבר דומה למילה אישה? תלוי, נכון? תלוי באיזה הקשר, תלוי עד כמה רחב אנחנו רוצים לחפש. זה יכול להיות גם אנטונים, זה יכול להיות גם מילה דומה, כי זה בן אדם וזה בן אדם. נכון? אוקיי, זה חלק הראשון. בסדר, זה ברור? אוקיי. אז עכשיו אנחנו, היום אנחנו נראה בעצם כמה אלגוריתמים, מה שהבטחתי לכם, אלגוריתמים די מתקדמים, שעוזרים לנו לחפש משמעויות. אוקיי, אבל אוקיי, אז בואו נתחיל, אז בואו נזכר מה שהיה בשיעור הקודם, זה לא בדיוק אותם שקפים, אני קצת שיניתי אותם, אבל בואו נזכר, בואו נדבר קצת על ויקטורים, ככלי עזר לעבודה עם דאטה טקסטואלי באופן כללי, וככלי עזר לסמנטיקה. אז חברים, כאשר אנחנו עובדים עם טקסטים, יש שתי רעיונות בסיסיות שעוזרים לנו, שבעצם גורמים לכך שנוח ושימושי להסתכל על טקסט במרחב ויקטורי. אז רעיון אחד הוא די ישן, הרבה חוקרים שמו לב על הרעיון הזה, יש פה, זה אותו רעיון, זה אותו, אוקיי? אז הרעיון אומר, הרעיון ראשון אומר ככה, המשמעות של מילה היא בעצם נובעת משימושים שלה בטקסטים. כלומר, לפי השימושים של מילה בדאטה, בטקסטים, אנחנו יכולים להבין יותר טוב, או אפילו לקבוע את המשמעות שלה. אז זה רעיון אחד. רעיון אחד צריך להסתכל בשימושים במילה. נכון? איפה ומתי, באיזה הקשר משתמשים במילה. למשל, מכאן בא רעיון אחר, שאם יש לנו שתי מילים A ו-B, נגיד אתם לא יודעים מה זה מילה B, ואתם כן יודעים מה זה מילה B. ואתם רואים, אתם לוקחתם קורפוס גדול, הרבה ספרים, ואתם ראיתם שברוב המקרים, רוב המילים שהיו מסביב A, הם דומים למילים שהיו מסביב, שפוגשים אותם ליד B. אז זה מרמז לכם, לנו, שכנראה ל-A ו-B יש משמעות דומה, נכון? אם ההקשרים של A ו-B הם דומים. ואז אתם יכולים להגיד, אני לא יודע מה זה B, אני כן יודע מה זה A. אז כנראה A ו-B בהקשרים דומים, והרבה הרבה דאטה שמה שראינו, כנראה יש להם משמעות דומה. זה אחת הרעיונות. זה לא תמיד נכון, זה לא נכון בהסתברות אחת, אבל ברוב הדברים זה מה שיש, זה מה שקורה, זה כן. ואם אתם תחפשו למשל מילה תפוח והגז, אתם תראו שהרבה הקשרים של מילה תפוח והגז הם דומים, כי זה אוכל מתוק, שמשתמשים בו כדי להכין את הדברים דומים מאוד. אוקיי, אז זה רעיון ראשון. המשמעות של מילה בעצם היא מוגדרת, או היא בת, או קל להבין אותה, מהקשר שבה משתמשים בו. אוקיי, זה רעיון אחר, שבו אנחנו נשתמש. ואני רוצה להדגים לכם את הרעיון הזה, כי יש פה דוגמה יפה בספר, שהמלצתי לכם על הספר, תסתכלו.
זה די דוגמה דעיפה, אבל היא מראה את הרעיון בצורה מאוד טובה. נגיד, אתם לא יודעים מה זה אנקצ'וי. מישהו יודע מה זה אנקצ'וי? אני לא יודע. כאילו, אני כבר יודע, אבל לא יודע. אתם יודעים? נגיד, אתם לא יודעים, אפילו אם אתם כן יודעים. בסדר? ואתם רוצים להבין מה זה. אתם הגעתם, נגיד, לכוכב אחר, ושם אנשים אומרים אנקצ'וי, אנקצ'וי, ואתם רוצים להבין מה זה. אתם לא יודעים. אז יש לכם גישה לקורפוס. אז אתם לוקחים קורפוס גדול, ומחפשים הקשרים של מילנצ'ו. וזה מה שאתם מצאתם. אתם רואים שזה אוכל טטטה שאתם אוכלים אותו עם שום. זה אוכל שאוכלים אותו עם אורס. זה אוכל אם יש לו אלים, וכאן עושים מזה איזשהו פסטה. אוקיי, זה עדיין לא עוזר לנו. אבל נגיד אתם מצאתם עוד משפטים שאותם אתם כן יודעים. אתם רואים שזה ספינאץ' טטטה, גם אותו אוכלים עם אורס, וגם עם שום, וגם עם אלים. אז אתם רואים שבעצם כאן וכאן יש לנו הקשרים מאוד מאוד דומים, נכון? אתם רואים שיש הקשר מאוד דומה בין אנצ'וי למה שכתוב כאן? אז אתם יכולים להגיד, כנראה שהאנצ'וי הזה זה משהו מסוג של ספינאץ', נכון? משהו תדר, תרת, נכון? תרת, משהו כמו תרת. כנראה. ומתברר שכן, זה אחד הסוגים שדומה לתדר. כן, אז זה אחד מ... בסדר? אז זה הרעיון. ההקשר בעצם קובע או עוזר להבין מה המשמעות של המילה. הדוגמאות שבהן משתמשים במילה עוזרים לנו להבין מה המילה מתאר. אז זה רעיון ראשון. נראה לכם הגיוני? כן, הקשר שדוגמאות שימוש במילה הם בעצם עוזרים להבין מה המשמעות של המילה. כי בדרך כלל אנחנו לא מדברים על ידי בעזרת מילה. אנחנו מדברים משפטים, נכון? כל קשור, לא רק מילה. אוקיי. אז זה רעיון ראשון. ורעיון שני, אותו כבר ראינו, רעיון שני הוא בעצם להשתמש בהצגה ויקטורית, הוא בא למשל מדוגמה על רגשות. מה אנחנו רואים כאן? שרגש אפשר להציג על ידי שלושה צירים, נכון? כל רגש, לפי התיאוריה הזו לפחות, אפשר להציג אותה במערכת צירים. לפי ציר ולנס, ארוזל ודומיננס. אז אם אנחנו נסתכל בשתי הרעיונות האלו, אז בא רעיון יותר כללי, שגם משמעות של מילה כלשהי אפשר לתאר על ידי וקטור. ואז לכל מילה יהיה וקטור, ואז אנחנו נוכל להשתמש באלגברה ליניארית. קודם כל, עבור וקטורים אפשר לעשות הרבה דברים. לחשב זווית ביניהם, מרחק ביניהם, אם יש לנו מטריצה של כל הוקטורים, אפשר לעשות לה פירוק, מטריצה הופכית, דטרמיננטה, אפשר לעשות הרבה דברים. בסדר? השתי הרעיונות האלו שדיברנו עליהם עכשיו, הם מביאים לרעיון הגדול הכללי, להציג את המילים בעזרת ויקטורים. אבל כאן, חברים, זה רק מתחיל. כי איך אנחנו נציג מילה כווקטור? יש אינסוף דרכים, נכון? אפשר להציג מילה כווקטור באינסוף דרכים. ולא כל הצגה ויקטורית היא טובה, לא כל הצגה ויקטורית היא יעילה, נכון? תסתכלו, הנה דוגמה להצגה ויקטורית, שלא יעזור לנו בסימנטיקה, כן? למשל, הנה דוגמה להצגה ויקטורית לא טובה. אולי היא טובה למשהו, אבל היא לא טובה לסימן. נגיד, אתם רוצים לקדד כל המילים בעזרת מרחב ויקטורי. אוקיי, אתם יכולים להגיד, הנה רעיון פשוט. אז זה כל המילים, ממילה A, עד כמה שיש לנו במילון, והויקטורים יהיו פשוטים. אנחנו פשוט נסמן איזה מילים, איזה אותיות מא' ב' מופיעות במילה. אז למשל A, רק A מופיע, כל השאר אפס. אפל, A מופיע, P מופיע פעמיים, L מופיע פעם אחת, וככה, B פעם אחת. האם זאת הצגה טובה, האם היא תעזור לנו להבין משמעות? מה אתם חושבים? הצגה שאנחנו מסמנים כמה פעמים קולות מופיעה במילה, זה עוזר לנו להבין משמעות? לא. כי אם אנחנו ניקח כאן למשל מילה man ו-woman, לא יהיה ביניהם שום דבר משותף, נכון? הוויקטורים האלה לא תופסים את המשמעות, הם רק תופסים כמה פעמים קולות מופיעה. אז ההצגה הזו לא טובה. אנחנו רוצים הצגה ויקטורית לא סתם, אנחנו רוצים הצגה ויקטורית טובה. ואחד הדברים הקשים כאן, מספר ההצגות הוא אינסופי. איך למצוא הצגה טובה? זה לא פשוט, אז היום אנחנו נראה מספר הצגות ויקטוריות שכן יעילות, כן טובות וכן שימושיות. אחת מהן אתם כבר ראיתם,
זה סוג של back of war, סג מילים, נכון? שאנחנו סופרים כמה פעמים כל מילה מופיע. זה עוזר לנו להציג מסמך בעזרת וקטור. אבל היום אנחנו נעשה גם להציג מילה כווקטור. אז בסופו של דבר, שתי הרעיונות האלו שעליהן דיברנו, הם מביאים לרעיון להגדיר מרחב וקטורי טוב, שיאפשר לנו להציג את המילים במרחב הוקטורי הזה. ובאופן מושלם היינו רוצים משהו כזה. תשימו לב, זו דוגמה דו-מימדית, נכון? המרחבים וקטוריים שאנחנו נבנה הם יהיו רב-מימדים. אבל ברמת עיקרון היינו רוצים משהו כזה. תשימו לב שיש פה רק שתי מימדים. מה אתם רואים כאן? המילים עם משמעות דומה, איפה הם נמצאים, רחוק או קרוב? אז נכון, קרוב. אז היינו רוצים למצוא איזשהו מרחב וקטורי שהוא יתפוס דמיון בין המילים. זאת הפשטה, כי זה רק שתי מימדים. אבל היינו רוצים שיהיה לנו מימד, סליחה, שיהיה לנו מרחב וקטורי עם מימד יחסית קטן, מה זה יחסית קטן, על זה נדבר, שיתפוס דמיון בין המילים, שכל המילים עם משמעות שדה סימנטי אחת יהיו ביחד. כל המילים עם שדה סימנטי אחת או עם אחר יהיו ביחד. אז זה מה שהיינו רוצים לקבל. אי אפשר לקבל כזאת תמונה מושלמת, שממש כל המילים במילון יהיו איפה שהם צריכים להיות. זה לא אפשרי. אבל לפחות שהרבה מילים יחולקו לפי השדה סימנטי שלהם או לפי משמעות זו או אחרת. וזה מה שעושים. אז אנחנו עוד מעט נראה רעיונות שונות לאיך אפשר להגדיר מרחב וקטורי עבור מילים, ואז איך למצוא שם, בעצם איך למצוא את הקבוצות דומות של המילים. בסדר? אוקיי, אז הדוגמה הזאת זה הפשטה, אבל זה למה שאנחנו שייכים. ולפעמים, אתם תראו את זה בהמשך, יצאים כאן אלגוריתמים מאוד מאוד יפים. אני אראה לכם היום בסוף השיעור, שיש פה לפעמים עבודות, יש פה עבודות מאוד יפות. אוקיי. אז אנחנו רוצים היום, עכשיו, להגדיר מרחב וקטורי, שיתפוס את הרעיון, את הדמיון בין המילים. אנחנו רוצים שמילים דומות יהיו קרובות במרחב הזה, ומילים עם המשמעות הפוכה או משמעות לא רלוונטית, יהיו באיזשהו מובן יותר רחוק. ומה שחשוב, את המרחב הזה, אנחנו לא נבנה אותו ידנית, נכון? זה קשה. לקחת כל המילון עם 50,000 מילים ואיכשהו לפזר אותם על הצירים. לא. אנחנו רוצים אלגוריתם אוטומטי, שיקח את הטקסטים באנגלית, בעברית, בשפה אחרת, מתחום מסוים או משנה מסוימת, ויבנה לנו מרחב וקטורי מתאים. וכאן כבר יש הרבה עבודות. יש פה הרבה התקדמות, אני אראה לכם היום, כמו שאמרתי בסוף דוגמה, יש פה הרבה דברים יפים מאוד. בסדר? אז אנחנו קצת נלמד אותם היום. אוקיי. אז עוד פעם, תשימו לב, זה הפשטה, כי זה רק שתי מימדים. המרחקים שלנו לא, המרחבים שלנו לא יהיו דו-מימדים. יהיה מימד הרבה יותר קטן. אבל לא מאוד מאוד קטן. אוקיי. אז מושג embedding, שיקון, זה מושג מתמטי לגמרי, משתמשים בו במדעי מחשב, אבל הוא בסופו של דבר הוא די פשוט, אנחנו ראינו אותו, להצגה וקטורית של מילים, קוראים לה שיקום. כי אנחנו משכנים מילה במישור. לוקחים משהו שהוא מילה, ונותנים לה מקום, כן, במישור. אוקיי, אז לזה קוראים שיקום. בסדר, זה מושג שנשתמש בו. הצגה מילים בוקטורית, נקרא לה שיקום, זה לא רק מילים. אם אתם לוקחים אובייקט אחר, תמונה, ומציגים את הקו וקטור, זה גם שיקום, לא רק מילים. בסדר? זה כל אובייקט שאנחנו הופכים אותו, מטילים אותו על מרחב וקטורי, או מייצגים אותו במרחב וקטורי, אנחנו קוראים לזה שיקום, אבל אנחנו נדבר על שיקום של מסמכים טקסטיים, על מילים, או על טקסטים, או על מסמכים. אנחנו מדברים רק על טקסטים, אין לנו תמונות בקורס. אז מה שמאפשר שיקום, כמו שאמרנו, הוא מאפשר לנו לעבור, להצגה וקטורית. ואז כאשר יש לנו וקטורים, חברים, אנחנו במצב טוב. כמו שאמרנו, אני חוזר, עבור וקטורים אנחנו יכולים לחשב מרחקים, זוויות, קורלציה, מה שאתם לא תרצו. בסדר? אוקיי. אז אנחנו נראה היום שתי דוגמאות לשיקום, אפילו שלוש. אז אחת מהן נשתמש ב-TF-IDF, אחת נשתמש ב-Word to Vector. גם כאן יש הרבה מודלים, ב-Word to Vector יש מספר מודלים. אנחנו נראה רק אחת, שנקרא SkipGram, ויש עוד דוגמה אחת שאנחנו נראה, זה Latent Sentiment Analysis, שגם היא משתמשת בשיקום.
אוקיי, אז בעצם אנחנו נראה שלוש מודלים, לא שתיים. עד כאן בסדר? אז מה ההבדל בין שתי המודלים? קודם כל, TF-IDF אנחנו קצת דיברנו, אני אעשה לכם עכשיו תספורת, על זה אנחנו עוד לא דיברנו, נדבר היום. אוקיי. אז מודל על TF-IDF זה מודל מאוד שימושי בניתוח טקסטים ב-Natural Language Processing, בדרך כלל משתמשים ב-TF-IDF כמודל התחלתי, פיילוט. אתם עושים איזושהי עבודה שקשורה לניתוח טקסטים, רק התחלתם. עדיין אין לכם הרבה אינטואיציה, אפשר לנסות לראות איך עובד TF-IDM, וזה יהיה נקודת התחלה. אם קיבלתם תוצאות יפות, סופר יפות, אפשר כאן לעצור. אם קיבלתם משהו כזה בינוני או פחות מבינוני, אתם אומרים, יש לי נקודה התחלה, בואו ננסה לשפר. בסדר, אז משתמשים ב-TF-IDM די הרבה, למשל כפרויקט התחלתי. מה שלא טוב ב-TF-IDM, אני מזכיר לכם, כאשר אנחנו נשתמש ב-TF-IDM, בדרך כלל אנחנו בונים מטריצה, שכאן יש כל המילים, אז יש פה מילה ראשונה, מילה שנייה, עד מילה אחרונה במילון. כמה מילים יכול להיות במילון? כמובן תלוי, נכון? אבל אמרתי לכם, בדרך כלל עושים את זה עד 50 מילים. כל השאר זה כבר מילים כל כך נדירות שאין טעם להזכיר. אז בדרך כלל יש כאן לכל יותר 50 אלף שורות, שקודם כל זה מעט או לא מעט? זה לא מעט, תחשבו, כי זאת מטריצה. זה לא מרק. מה לגבי מספר עמודות? זה תלוי מה כאן עמודות. אם זאת מטריצה של מסמכים, אז עמודות כאן זה מסמכים. מסמך ראשון, מסמך שני, עד מסמך אחרון. אז השאלה כמה יש מסמכים, נכון? זה יכול להיות 1,000 מסמכים, ויכול להיות גם 1,000,000 מסמכים, תלוי מה דעת השאלה. אבל מה שחשוב, מה אתם רואים, שיצאת לנו מטריצה מאוד גדולה, נכון? חוץ מזה שיכולים להיות בעמודות מסמכים, אנחנו ראינו בשביל קודם יכולים להיות גם כאן מילים, נכון? אם אנחנו רוצים לראות כמה מילה הזו מופיעה בהקשרים של מילים אחרות. אז כאן יכולים להיות גם מילים. W1, W2, W. אז כאשר אנחנו נשתמש ב-TF-IDF, term frequency, TF-IDF, inverse document frequency, אחת הבעיות שמה אנחנו מקבלים, מטריצות גדולות. עד 50,000, עד יותר, 50,000 מילים. וחוץ מזה, חברים, במטריצות האלו, אם אתם זוכרים, יהיו הרבה אפסים. למה הרבה אפסים? כי לא כל מילה מופיעה בכל מסמך, נכון? אז במטריצות האלו קוראים מטריצות לילות. יש להם הרבה אפסים. ספרס מטריצות. אוקיי, אז מטריצות האלו הן יהיו מאוד גדולות, ועם הרבה אפסים. זה טוב או לא טוב? תחשבו על סיבוכיות. סיבוכיות זמן עבודה. חברים, מה אתם זוכרים על, אולי אתם לא למדתם את זה, אבל פעולה כמו להפוך מטריצה, הסיבוכיות שלה יכולה להיות סדר גודל n בשלישי. ואם יש לנו מטריצה עם 50,000 שורות ו-50,000 עמודות, להפוך אותה זה יכול להיות מכה, נכון? זה יכול לקחת הרבה זמן. אז יש פה מספר בעיות בגישה הזאת. אז אחת מהן זה וקטורים מאוד ארוכים, ומטריצה הזאת דלילה, יש בה הרבה אפסים, ו... כן, זה כמה חסרונות של הגישה. מה היתרון של הגישה הזו, אם אתם מסתכלים בכל וקטור, אתם מבינים מה כל מספר מסמן. הוא מסמן TF-ID, יש לזה משמעות. על word to vec לא דיברנו, אבל אני כבר אגיד לכם, אנחנו מקבלים כאן וקטורים יותר קצרים, שזה יתרון, נכון? במקום 50,000 יכול להיות כאן וקטור 500. זה פי 100 יותר קצר. הוקטורים כאן הם לא דלילים בדרך כלל, כלומר יש פחות אפסים, כי הם יותר קצרים, הם יותר דחוסים. אבל מה שחשוב כאן, כן, זה בוראים, אבל מה שחשוב כאן, לשים לב, כאן יהיה קשה לנו להבין וקטור, מה הוא מסמן. בהצגה TF-IDF אנחנו מבינים כל מספר, כי כל מספר יש לו נוסחה, נכון, איך הוא מקושר. זה term frequency כפול IDF, כלומר זה מספר שמבטא משהו שאנחנו מבינים. כאשר אנחנו נשתמש בגישה זו, אתם תראו במטריצה מספר, אבל יהיה קשה להסביר ככה על אצבע מה הוא מבטא. כלומר, אנחנו נאבד את ההבנה של המרחב וקטורי, יהיה לנו יותר קשה להבין אותו, אבל אנחנו, מה שכן נרוויח, יהיה לנו מטריצה יותר קומפקטית ופחות אפסית. בסדר? אז יש יתרונות גם לגישה זו, גם לגישה זו, גם לגישה שלישית שאנחנו נלמד, לכל גישה יש יתרונות וחסרונות.
אם אתם שואלים אותי במה הם משתמשים, תלוי. אם אתם תעשו, תפתרו מתישהו בעיה מקורית, במה להשתמש, אתם לא תדעו מראש. תנסו גם את זה וגם את זה, ותאריכו ותראו איזה גישה נותנת תוצאות יותר טוב. בסדר? כלומר, אין גישה שהיא פתרון זהב. כן? כל גישה יש לה חסרונות ויתרונות. אוקיי, אז בואו נחזור על הצגה הוויקטורית של המילים, למה שדיברנו בשביל קודם. אוקיי. אז כאשר הדרך הפשוטה היא להציג את הדאטה שלנו, מקורפוס שלנו, בעזרת מטריצה מילה מסמך, כאשר כל שורה מייצגת מילה מקורפוס, וכל עמודה מייצגת מסמך מקורפוס. אז מימד של המטריצה הוא מספר מילים במילון כפול מספר מסמכים. וכאן מספר מסמכים יכול להיות קטן, אם אתם עובדים עם דאטאבייס פרטי שלכם, והוא יכול להיות ענקי, אם אתם לוקחים כל גוגל בוקס, לא יודע כמה, יכול להיות שיש שם מיליון ספרים. אוקיי. אז כאן אתם רואים מה שכתוב כאן בכל משבצת, זה מספר שמסמן כמה פעמים מילה מופיעה במסמך. למשל, מילה בטל מופיעה פעם אחת בטקסט של שייקספיר, as you like it. והיא מופיעה אפס פעמים בלילה מספר 12. וככה. אז זאת ההצגה. זוכרים אותה, נכון? ראינו אותה. אוקיי. חברים, בהצגה הזו, מה שטוב בה, שאנחנו יכולים להסתכל על מרחב וקטורי של מסמכים, אז עכשיו כל מסמך מיוצג על ידי וקטור שמסמן איזה מילים וכמה פעמים מופיעים בו, נכון? ובנוסף אנחנו גם יכולים להסתכל על שורות, אז יש לנו הצגה וקטורית של מילים, אז בעצם אותה מטריצה מאפשרת לנו להסתכל גם על מרחב מילים וגם על מרחב מספרים, ואז אפשר לחפש מילים קרובות אחת לשני במרחב מילים, או מסמכים קרובים אחת לשני במרחב מסמכים. כבר כאן אפשר לדבר על משמעות, נכון? ואנחנו ראינו כמה דוגמאות לזה. תסתכלו למשל כאן. אוקיי. אז כאן זה מרחב מסמכים. אז יש לנו ארבע וקטורים, סיפור ראשון של שייקספיר, שני, שלישי ורביעי, ויש לנו מרחב ארבע ממדי, כאן בדוגמה הפשוטה הזאת, זה לא הכל, נכון? בסיפורים של שייקספיר יש הרבה יותר מילים, אבל לצורך דוגמה יש לנו רק ארבע מילים. תשימו לב, כאן עשינו ויזואליזציה, וכאן זה דוגמה צעצוע, ויזואליזציה המורכבת, האמיתית היא יותר מורכבת, יש לנו הרבה יותר שורות. אז לקחנו כאן רק לצורך דוגמה שתי צירים, מילה בטל ומילה פול. ועל שתי הצירים האלו אנחנו ציירנו וקטורים של מסמך ראשון, של סיפור הזה של שייקספיר, סיפור שני של שייקספיר, שלישי ורביעי, ואתם רואים אותם כאן. וכבר מהסתכלות הזו, אפילו מדוגמת צעצוע הזה, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים למשל שאחת ושתיים קרובים מבחינת זווית, נכון? יש ביניהם מרחק, אבל מבחינת זווית, אתם רואים, יש להם זווית מאוד מאוד קרובה. וזה לא סתם, מתברר שגם אחת וגם שתיים זה קומדיה. ושלוש וארבע זה יותר היסטורי, זה לא קומדיה. וגם אצלהם יש זווית דומה, נכון? אז אחת הרעיונות של מרחב ויקטורי, על זה אנחנו גם דיברנו בשביל קודם, שויקטורים שיש ביניהם זווית קטנה, רוב הסיכוי שמדברים על משהו דומה. וזה משתמשים. ואיך אנחנו מחשבים זווית, עוד מעט נראה, בעזרת מכפלה סקלרית, בעזרת קוסים. בסופו של דבר בעזרת מכפלה סקלרית. זה בסדר? זה ברור? אוקיי. אוקיי. אז כמו שראינו שאפשר להסתכל על מרחב ויקטורי של מסמכים, אז למה שלא נסתכל על מרחב ויקטורי של מילים? אותו רעיון. וגם כאן, אז כל מילה זה וקטור, ואפשר לחפש ויקטורים דומים.
אז עד עכשיו דיברנו, זה בסדר? אז עד עכשיו דיברנו חברים על מסמך, מילה, על מטריצה מילה מסמך. הרעיון השני אומר, במקום להסתכל על מילה מסמך, אפשר להשתמש במטריצה מילה מילה. גם על זה דיברנו פעם קודמת, מה כאן מטריצה מילה מילה? אז בשורות יש לנו מילים ממילון, גם בעמודות יש לנו מילים ממילון. על מה אנחנו מסתכלים? אנחנו לוקחים חלון סביב מילה, נגיד אפריקוט, נשמש, מחפשים אותה בכל את המילה הזו בקורפוס שלנו, ואז לוקחים את החלון, נגיד פלוס מינוס 1, 2, 3, 4, פלוס מינוס 4 מילים, אז זה נקרא הקשר, המילים האלו הם נקראים הקשר בגודל 4 עבור מילה. ואז אנחנו סופרים כל מילה כמה פעמים היא מופיעה בהקשר נתון. למשל, מילה אפריקוט בכל הקורפוס הנתון כאן לא מופיעה ליד את המילה הזו. לא מופיעה בהקשר של מילה קומפיוטר. לא מופיעה בהקשר של מילה דאטה, אבל כן מופיעה בהקשר של מילה קומפיוטר. בסדר? אז במטריצה מילה-מילה אנחנו סופרים, בשורות יש לנו מילה, בעמודות יש לנו הקשר, ואנחנו סופרים כמה פעמים מילה מופיעה בהקשר כזה, בהקשר כזה, ורושמים את זה במטריצה. אז זה נותן לנו את המטריצה של הקשרים. מילים והקשרים. מה הגודל של המטריצה? הגודל של המילון, נכון? מספר שורות ומספר עמודות שווה לגודל של המילון. ועכשיו, כאן אפשר להסתכל על כל שורה כווקטור שמייצג מילה, ושוב כאן לחפש וקטורים, קרובים עם זווית קטנה. בתקווה שזה יתפוס את המשמעות. הנה דוגמה לאותה מטריצה, עוד פעם. תשימו לב, כאן אחד הדברים לא פשוטים לעשות ויזואליזציה. אז אולי אלה מכם שלמדו Machine Learning, למידת מכונה, יש לפעמים שם שיעור שמראים איך לעשות הפחתת מימד. איך דאטה רב-מימדי להציג בצורה דו-מימדית שיהיה לנו קל להבין. אז יש שם כל מיני שיטות לויזואליזציה. אז כאן לא עשינו את זה, כאן פשוט אני לקחתי מארבע מימדים שיש לנו, לקחנו רק שתי מימדים, דאטה וקומפיוטר. יש לנו לא ארבע, יש לנו הרבה מימדים, אז כדי להמחיש את הנתונים האלו, לקחנו רק שתי מימדים, דאטה וקומפיוטר, ועכשיו אם אנחנו נציג על המימדים האלו, את אפריקוט, פיינאפל, דיג'יטל ואינפורמיישן, תוכלו לראות שדיג'יטל ואינפורמיישן, הזווית שלהם דומה. אז אתם רואים, הזווית בין הוויקטורים, אחד הדברים שעוזרת לנו זה לתפוס דברים עם משמעות דומה, נכון? האם זה אותה מילה? כלומר, לא, זה לא אותה מילה, זה גם לא מילה נרדפת, נכון? זה דברים שונים, digital information, אבל מה שכן, המילים האלו באים מתחום שונה, מתחום דומה, נכון? ואחת הדברים שיכול להשפיע על הוויקטורים האלו, עוד כמה רחב אנחנו נחפש דמיון, זה גודל החלון. גודל החלון של הקשרים. אם אתם תיקחו את ההקשר מאוד קטן, אם אתם תיקחו את ההקשר קטן, תתפסו פחות מילים. אם אתם תסתכלו סביב מימה בחלון יותר גדול, יכולים לתפוס יותר מילים. אז תלוי כמה רוצים לתפוס. זה גם פרמטר, המספר, רק שאני חוזר, איזה הקשר אתם רוצים לקחת, פלוס מינוס 4 מילים, פלוס מינוס 2 מילים, פלוס מינוס 5 מילים, זה יכול להשפיע על תוצאה, וזה אתם בוחרים. ככל שאתם תיקחו כאן חלון יותר גדול, אפשר לתפוס דמיון יותר רחב. השאלה אם אנחנו רוצים דמיון רחב דווקא או קטן. זה לא שאלה פשוטה, זה תלוי במטרה. בסדר? אז גם כאן אתם כמדעני נתונים תוכלו לבחור חלון בגודל שמספיק לכם. 2, 4, 5. אז הנה סיכום, אז מטריצה מילה, מה, מילה שעליה דיברנו, אז בשורות יש לנו מילים ממילון, בעמודות יש לנו אותם מילים ממילון שמסמנות את ההקשר, ובמשבצת רשום כמה פעמים מילה משורה מופיעה בהקשר של מילה מעמודה. כמו שאמרתי לכם, בדרך כלל, כאשר לוקחים את המילון, עדיף שהוא יהיה בגודל בין 10,000 ל-50,000,
יותר מ-50 אלף אין טעם, כי פשוט מכילים אז מילים מאוד מאוד נדירות, פשוט כמעט אף פעם לא נראה אותה. בסדר, אז כמעט אף פעם לא תראו את יותר מ-50 אלף מילים שונים במילון. עוד דבר אחד שנהוג לעשות, להציג stop words, מילות תפל. למה אנחנו מציעים stop words? כי הם לא עוזרים, נכון? זה מין כזה רעש. המילים stop words הם מופיעים בכל מסמך, בכל נושא, והם לא עוזרים, הם פשוט מבדילים, אין להם כוח ביטוי. ארטיקלים, Z, I, F, אז עדיף להציע אותם, כי קודם כל זה יעזור לנו, כי יהיה לנו מטריץ יותר קטנה. פחות שורות, פחות עמודות, יותר מהיר. אז בדרך כלל מילים stop words בשלב הזה מציעים. אז כמו שאמרנו, המטריצה שאנחנו מקבלים, היא בדרך כלל מטריצה דלילה, יש בה המון אפסים, ולכן משתמשים לא סתם לאלגוריתמים של אלגברה ליניארית, כלליים, בדרך כלל משתמשים באלגוריתמים שיודעים לעבוד עם מטריצות דליליות. כי כאשר יש לנו מטריצה הרבה אפסים, יש פה כל מיני דברים חישובים, אספקטים חישובים חשובים, כמו למשל אפשר לאבד דיוק. בגלל שיש הרבה אפסים, חשוב שהחישובים יהיו עם דיוק מספיק טובה. אז יש אלגוריתמים מתמטיים של אלגברה שיודעים לעבוד יותר טוב עבור מטריצות דלילות. אז משתמשים בהם כאן. בסדר, מי שלומד יותר אנליזה נומרית, זה התחום שלהם. בסדר. אז בואו נצא בינתיים להפסקה, ואז נמשיך. בסדר, חברים? תחזרו עוד רבע שעה, ואנחנו נמשיך.
אוקיי, אז כמעט כולם כאן, עוד כמה אנשים. קוראים, מטלה שתיים, אני ערכתי עד מחר, כי היו אנשים שביקשו להעריך עד מחר, אז אפשר להגיש עד מחר, בסדר? אבל זה כבר יום אחרון, בסדר? אז מי שעדיין לא הגיש, מקסימום מחר בערב אתם יכולים להגיש, בסדר? איגור, את שנינו צריכים להגיש או רק מספיק אחד שיגיש? אוקיי, אפשר להמשיך? אוקיי, אז בואו נמשיך, חברים. PMI. PMI גם יכול לעזור לנו לחפש דמיון, אבל במקום להשתמש ב-ITF-IDF, אפשר להשתמש ב-PMI. אז נעשה עכשיו חזרה גם על term frequency inverted document frequency וגם על PMI. חברים, אז אני מזכיר לכם, אז יש לנו הצגה ויקטורית של מילים, של מסמכים, ואנחנו נמדוד את הקשר בין המילים או בין מסמכים, קשר בין הוויקטורים בעזרת זווית בין הוויקטורים. ראינו בשיעור קודם, לפני שבוע, שלא נוח להשתמש במטריקת אוקלידוס. אם אנחנו רוצים לדעת עד כמה וקטורים שמתאימים למסמכים או למילים דומים, מטריקת אוקלידוס היא לא טובה. ואתם זוכרים, הדוגמה הפשוטה שקל לזכור אותה, זה פשוט לקחת אותו מסמך, נגיד דרך של איזשהו מסמך, דאבות, כן, D1, ולקחת אותו מסמך משוכפל פעמיים, אז זה D2. מבחינת משמעות, בשתי מסמכים יש אותו תוכן, נכון? רק שכאן יש מסמך עצמו, וכאן יש אותו מסמך פעמיים. מבחינת תוכן זה אותו תוכן. אם אנחנו נסתכל על מרחק אוקלידי, הוא יהיה מאוד גדול. אז מטריקה אוקלידית בדרך כלל לא משתמשים בעבור טקסטים. המטריקה הטובה, המטריקה השימושית, זה זווית בין הוויקטורים. איך מתמטית אנחנו מחשבים זווית בין הוויקטורים? בעזרת קוסינוס. אז קוסינוס, בשתי ויקטורים V ו-W, קוראים, תשימו לב, זו הגדרה מתמטית מאלגברה, לכן פרקטית זה פחות חשוב, אתם פשוט תשתמשו בפונקציה שדעת לחשב. אבל מתמטית איך מחשבים קוסינוס, זווית בשתי וקטורים, לפי הנוסחה הזו, זה מכפלה סקלרית בין הוויקטורים, חלקי נורמה, אורך של וקטור V וחלקי נורמה של וקטור W. ואיך מחשבים מכפלה סקלרית? זה פשוט סכום על כפל של כל אחת מהקרדינטות בהתאמה. מה אנחנו זוכרים על קוסינוס? במספרים מרוכבים הוא יכול להיות עד אינסוף, למין סוף עד אינסוף. אבל אנחנו לא במספרים מרוכבים, אנחנו בטקסטים, אנחנו סופרים משהו, נכון? אז קוסינוס במספרים ממשיים מקבל ערכים בין מינוס אחת לאחת. אבל בטקסטים, כל הוויקטורים שלנו בטקסטים הם סופרים משהו, או מדדים משהו, כל הוויקטורים שלנו נמצאים ברביעייה הראשונה. לכן זווית ביניהם עד 90 מעלות יכולה להיות, ולכן אם אתם מחשבים קוסינוס מרחק בין דאטה טקסטואלי, התשובה תמיד תהיה בין 0 ל-1. בסדר? אז זה התחום שלנו. אחת, זאת אומרת ששתי הוויקטורים הולכים באותו כיוון, ואז אנחנו נניח שהם מאוד מאוד דומים, וקוסינוס אפס אומרת שוויקטורים ניצבים, הזווית ביניהם היא 90 מעלות, זה במקרה דו-מימדי, באופן רב-מימדי זה יותר מסורפל, אז נגיד שוויקטורים, או מסמכים או המילים, כמעט אין ביניהם מקשר. בסדר? אז קוסינוס בטקסטים בין אפס לאחד. בסדר? אוקיי. אז כאן יש דוגמה, ככה בואו נסתכל, כמה דוגמאות. אז נגיד שיש לנו דאטה, המטריצה הזאת זה מטריצה מילה-מילה, נכון? מילה ומילה. אז כאן יש לנו את המילים בשורות, ובמודות הקשר. אז לצורך הדוגמה יש לנו מטריצה צעצוע. אוקיי, זו שאלה מאוד חישובית פשוטה. אוקיי. אז בואו נחשב לצורך דוגמה, קוסינוס או דמיון, בסופו של דבר בשבילנו קוסינוס זה דמיון, או מטריקת מרחק, בין צ'רי לאינפורמיישן. אוקיי, אז מרחק בין צ'רי לאינפורמיישן שווה קודם כל מכפלה סקלרית בין צ'רי לאינפורמיישן. אז כל קרדינטה של צ'רי כופלים בקרדינטה מתאימה של אינפורמיישן ומחברים.
אז תסתכלו כאן בנוסחה, 442 כפול 5, פלוס 8 כפול 3, 9, 8, 2, פלוס 2 כפול 3, 3, 2, 5, זה מונה, ולא לשכוח לחלק במחנה, אחרת זה יצא גדול מאחד, הוא יכול לצאת. מה כאן במחנה? אורך של וקטור צ'רי, הנה הוא, ואורך של וקטור אינפורמייש. מה מקבלים? שקוסינוס או מרחק, בשבילנו קוסינוס הוא מרחק, הוא 0.17. קודם כל זה גדול או קטן יחסית? קטן, נכון? כי כל התחום הוא בין 0 ל-1. זה קרוב מאוד ל-0. האם זה הגיוני שמרחק בין צ'רי לאינפורמיישן הוא קטן? כן, כי זה אוכל, וזה משהו טכנולוגיות, נכון? למרות שזה דוגמת צעצוע, עדיין היא תופסת את המציאות. אוקיי, אז כאן יש עוד כמה דוגמאות. תראו שאתם יודעים לעשות חישובים פשוטים. כל דבר שחישבנו בהרצאה, אני מניח שתוכלו לעשות את זה בקלות, אם יהיה כזאת, אם יהיה כזאת שאלה במבחן, בסדר? כי זו באמת שאלת מתנה, שאלת הבנה, בסדר? אוקיי, אז הנה עוד דוגמה. עוד פעם, זה גם דוגמה לא אמיתית, זה דוגמה צעצוע, אבל בכל מקרה, נגיד חישבנו קוסינוס בין אפריקוט אינפורמיישן, דיג'יטל אינפורמיישן ואפריקוט דיג'יטל. מה אנחנו רואים? כמה תובנות? למשל, קוסינוס בין מישמש ודיג'יטל, אפריקוט דיג'יטל, היא אפס. זה אומר שכמעט אין קשר או אין קשר, נכון? עדיין זה דוגמת צעצוע. למה היא אפס? למה הוא אפס? כי במונה יש לנו אפס. נכון? אתם רואים? אפריקוט דיג'יטל 1 כפול 0, פלוס 0 כפול 1, פלוס 0 כפול 2. לעומת זאת, קוסינוס בין דיג'יטל אינפורמיישן יצא 0.58. יחסית לא קטן, יחסית גדול. עד כאן זה בסדר? עכשיו, בואו נחזור למטריקת TF-IDM. חברים, כאשר אנחנו בונים מטריצה, נגיד מטריצה מילה מסמך, השאלה מה אנחנו נרשום בכל מסמך, בכל משבצת במטריצה. וכאן אני מזכיר לכם מה שהיה בשיעור קודם, כאשר אנחנו בונים מטריצת מילה מסמך, זה מה שכתוב כאן, אז אפשר לספור כמה פעמים מילה מופיעה במסמך. אבל יש לזה חסרונות ויתרונות. בעצם יש לנו כאן מין פרדוקס. מצד אחד, אם מילה מסוימת מופיעה הרבה במסמך, זה טוב, נכון? למשל, אם מילה תפוח מופיעה הרבה במסמך, זה כנראה מסמך על תפוחים או על אוכל, נכון? על משהו כזה. אז מצד אחד, כאשר מילה מופיעה הרבה במסמך, זה טוב, נכון? זה מאפיין את המסמך. מצד שני, אם מילה מופיעה הרבה בכל המסמכים, זה לא טוב. כנראה זאת מילת עזר, כמו מילה Z, I, M, זה דווקא לא טוב. אנחנו רוצים מילים כאלה להריד אותם, הם לא חשובים. אז יש כאן מין שיווי משקל או טרייד-אוף. אנחנו רוצים לתפוס מילים שמופיעים הרבה, אבל לא מילים שמופיעים בכל מסמך. אז לכן הרעיון הוא אומר, בוא ניקח מקדם שהוא מכפלה של שתי דברים. אחת מהם, term frequency, כפול inverse document frequency. אז המקדם הראשון, הוא נותן יותר משקל, עוד מעט תראו נוסחה, בסופו של דבר גם זה נוסחה וגם זה נוסחה. אז מקדם הראשון TF, הוא נותן יותר משקל למילים שמופיעים הרבה, אבל עושים את זה בצורת פונקציה לוג, זוכרים? למה לא? כי זה לא משקל ליניארי, אנחנו רוצים ליניארי, אוקיי? והמקדם השני, הוא דווקא נותן יותר משקל למילים שמופיעים בפחות מסמכים. למשל, אם מילה Z מופיעה בכל מסמך, וזה בדרך כלל משהו קורה, נכון? אז בעצם IDF שלה היא 0. זאת מילה שלא מעניינת להנגיד. וכאן אנחנו כופלים באמת. כן, אז זה טרייד-אוף, זה רעיון מאוד יפה, ומסתבר שהוא עובד לא רע. אוקיי. אז הנה נוסחאות. אז TF-IDF זה פשוט TF כפול IDF, והנה אני אראה לכם נוסחה קודם כל. אוקיי, אז הנה נוסחה. term frequency, אנחנו מחשבים לפי הנוסחה הזו, אנחנו סופרים כמה פעמים מילה T, term, מופיעה במסמך D, מוסיפים לזה אחת, ולוקחים לוגריתם בבסיס 10. בסיס של לוגריתם לא משנה. אבל הסכמה לקחת לוגריתם של 10. אוקיי. למה כאן פלוס 1, אתם זוכרים? בגלל 0, כי במטריצה שלנו יש הרבה אפסים.
אז סגרים של 0 זה מינוס אינסוף. אנחנו לא רוצים, עושים פלוס 1. במקום פלוס 1 אפשר לקחת חצי. אז כמה לקחת? זה לא משהו. IDF, inverse term frequency, כמו שאמרנו, הוא נותן יותר משקל למילים שמופיעים בפחות מסמכים. הנוסחה היא כזו, גם כן לגריב בבסיס 10, מספר מסמכים בקורפוס, חלקי בכמה מסמכים מילה מופיעה, document frequency. היא מילה מופיעה בכל המסמכים, אז יהיה כאן במחנה D, גודל של D חלקי גודל של D זה 1, ולגריב של 1, 0. אז מילים שמופיעות בכל המסמכים, המקדם הזה יהיה 0. המילים שמופיעות ברוב המסמכים, המקדם הזה יהיה קטן. אוקיי? אז כאן אתם יכולים לראות דוגמה לחישוב IDF בדאטה-סט בקורפוס של שייקספיר. למשל, אני לא זוכר כמה היו כאן מסמכים, נראה לי 34-36, מילה רומאו מופיעה רק במסמך אחת, רומאו וג'ולייט, וה-IDF שלה יהיה יחסית גדול. זה בעצם מקסימום שיכול להיות. אם מילה מופיעה במסמך אחת, אז ה-IDF שלה מקסימלי בדאטה סט הזה. מילה false stuff מופיעה בארבע מסמכים, אתם רואים, ה-IDF שלה יותר קטן. ומילה full מופיעה, אני חושב, בכל מסמך, 36 מסמכים, לא בכל מסמך, יש שם קצת יותר, אבל כמעט בכל מסמך, ולכן ה-IDF שלה קטנה. ומילה Z בטח מופיעה בכל מסמך. וה-IDF שלה היא 0. בסדר? אוקיי, אז משתמשים במקדם הזה כדי לבנות מרחב ויקטורי ולעשות לו אנליזה. ולפעמים זה עובד לא רע. אוקיי. במקום TF-IDF, במקום להשתמש במטריצה מילה מסמך, אפשר להשתמש במטריצה מילה מילה, מילה והקשר, ואז במקום TF-IDF יש חבר שלו, אח שלו, PMI. PMI זה מידה הסתברותי, אבל זה לא ממש הסתברות, נכון? כי אנחנו עושים לוגריף. אוקיי, אז חישוב PMI הוא לפי הנוסחה הזו. מה הסתברות לראות שתי מילים ביחד? זה נקרא הסתברות משותפת. חלקי הסתברות שולית לראות מילה אחת, כפול הסתברות לראות מילה שתיים. מה שהביטוי הזה מבטא, הביטוי הזה הוא גדול, אם הסתברות לראות זוג המילים ביחד, באותו הון, באותו הקשר, יותר גדולה ממה שהיינו רואים את המילים האלה באופן אקראי. כאשר למילה אחת זה משקל שלו, ולמילה שתיים זה משקל שלו. אז כל ש-PMI יותר ויותר גדול, סיכוי לראות אותם ביחד, יותר גדול. ואם PMI הוא שלילי, אמרתי לכם, זה פחות שימושי, לא אוהבים להשתמש בזה, כי זה פחות אמין, אבל ברמת העיקרון, אם PMI הוא שלילי, זה עובר דווקא להפך. אם אנחנו רואים מילה אחת, רוב סיכויים שלא נראה מילה שנייה. כלומר, הם דווקא לא מופיעים ביחד. זה יכול לקרות, יש כאלה מילים, אבל בזה יש פחות שימוש. ולכן, במקום להשתמש ב-PMI, point-wise, mutual information, משתמשים ב-positive PMI, נכון? אם הוא יוצא שלילי, אומרים שהוא אפס. כי לא רוצים להתעסק עם מספרים שליליים. הם פחות אמינים ופחות משהו. רק שנייה, קפץ, כמה שקפים. אוקיי, אז אנחנו... כן, אז על זה אנחנו דיברנו. כן, על זה אנחנו דיברנו. שנייה, חברים. כמחשב נתקע, אני עושה ריסטארט. אם תקן אנשים עם זום, תגידו להם שנעשה ריסטארט. אני לא יודע מה קורה איתו, אבל אחרי שעה, שעה וחצי הוא כל פעם נתקע. אני לא מבין מה קורה איתו. סתם כאילו הוא מתחיל. כן, אבל... זה קצת מוזר. כאילו, הוא לא מראה שום בעיה, אבל הוא נתקע. אני עושה ריסטארט, תגידו להם. אז זה מרגיש. וגם לא רוצה לראות את זה.
אוקיי, חברים, אנחנו חזרנו. עוד מעט אני משתף שקפים, מפעיל הקלטה. הנה יש, הקלטה נמשכת, מצוין. אז רק מצגת. אוקיי, נראה לי זה בסדר, רק שנייה מעלים את השקפים ונמשיך. חברים, אני כבר אגיד לכם, שיעור הבא, זה שיעור פרקטי, אבל הוא מוקלט. אל תגיעו, בסדר? אולי אתם לומדים משהו לפני זה. אני אשים לכם שיעור שאני מקליט אותו בבית, היום, מחר. אתם רק תסתכלו, אבל זה צריך לדעת. אבל זה דברים מאוד כיפים, זה פשוט... אני... נכון, אבל צריך להסתכל. מה אתה אומר? כן, כן. אז אני עושה שתי תרגילים פרקטיים מאוד יפים, כבר דוגמאות יפות. רק תסתכלו, תראו מה עושים, תבינו את זה, כמובן תלמדו, אם יש שאלות תשאלו אותי, אבל זה משהו כזה כיפי פרקטי, להסתכל בבית. פחות, לא, כי אתם לא שואלים שאלות, אז זה פחות. הרצאה ארוכה כי שואלים שאלות, ויש הפסקות. אתם יכולים לעשות את זה במהירות 1.5, אז זה יצא עוד יותר קצר. אבל מה שחשוב, חברים, להסתכל ולהבין. ומשהו ברור לשאול, בסדר? אני יכול לשאול איזה שאלות, אבל זה משהו כיפי, כי זה ממש שימושים של כל מה שלמדנו. אני אגיד לכם מה אנחנו נעשה שם, אנחנו ניקח ספר, ואתם לא תדעו של מי הספר. ואני אגיד לכם שאו שזה נגיד זה או זה, ואנחנו ננסה על ידי כלים שלמדנו להבין מי כתב את הספר. זה מעניין, נכון? אז זה מה שנעשה שם, בסדר? אז חשוב להסתכל בהקלטה, אני אשלח לכם הודעה, רק שתדעו, אל תגיעו, בסדר? אולי אתם מגיעים לשיעור קודם, אני לא יודע. אתם מגיעים, נכון? בסדר, אבל לפחות... כן, אל תחכו להרצאה, אבל תסתכלו בהקלטה, אל תסתכלו אותה לפני מבחן. תסתכלו אותה שבוע הבא פלוס מינוס, בסדר? אוקיי. ככה שתוכלו לשאול אותי שאלות. אוקיי. אז... השנייה, אני רק הולך לשקפים. אוקיי, חברים, אז זהו, חזרנו, בסדר? חברים בזום, יש הקלטה, הכל יש? כן, אוקיי, אז חזרנו, חברים, בסדר? אוקיי. אז כאן יש דוגמה לחישוב TF-IDF, חברים, תסתכלו. אז הנה מטריצת תדירויות, כן, יש, זה מטריצה מילה, מסמך, נכון? יש לנו מילים ומסמכים, עוד פעם הסיפורים של שייקספיר, וכאן כבר חישבנו TF-IDF. תגידו, למה ב... שורה של גוט יש אפס, אפסים, מה זה יכולה להיות, מה כנראה סיבה לכך? היא מופיעה בכל הסיפורים, בכל המסמכים. אז היא בעצם לא עוזרת להבדיל, היא מופיעה בכל מקום. נכון. ומילה battle, אתם יכולים לראות, יש לה משקלים שונים. ב-12 night יש לה אפס, כי היא כנראה לא מופיעה שם. נכון, כי זה קומדיה, וזה battle, זה מלחמה, משהו כזה. בשאר המקומות היא כן מופיעה. ואלו המשקלים, אתם רואים, היא מופיעה יותר בהנרי 5, גם הגיוני, על משהו היסטורי כזה. ובקומדיה, as you like it, היא מופיעה קצת. אתם רואים, המשקל הוא יותר קטן מכל השאר. בסדר, ברור? אוקיי, אז PMI, אני חוזר חברים, ב-PMI, בדרך כלל לא משתמשים ב-PMI, בעבודה עם הטקסטים משתמשים ב-PPMI, שהדבר היחיד שעושים אותו, לוקחים מקסימום בין PMI ל-0. אוקיי, זה הכל. חברים, TF-IDF אנחנו בעיקר משתמשים עבור מטריצה מסמך, מילה מסמך, ו-PMI מטריצה מילה מילה. אוקיי. אז הנה דוגמה, בואו רק נסתכל בדוגמה לחישוב PMI. בסדר, בואו נסתכל איך מחשבים אותו, יש לנו כאן דוגמה. אוקיי, תסתכלו. עוד פעם, דוגמה מלאכותית, אבל עוד פעם, הנתונים כאן קצת משקפים את המציאות. אז יש לנו מילים, אפריקוט, פיינאפל, דיג'יטל אינפורמיישן, ואלו ההקשרים. בכחול זה הקשרים, וכאן ספרנו כמה כל מילה מופיעה. בואו נחשב PMI בין הדברים. בסדר, אז קודם כל, אתם זוכרים מה זה PMI? זה הסתברות משותפת, חלקי הסתברות של התנאים. כאן אין לנו הסתברות, אנחנו רק יכולים לספור. נכון? בעצם אנחנו מעריכים הסתברות על ידי מספר מופעים חלקי סך הכל המאורעות, סך הכל המילים. כמה סך הכל יש לנו מילים?
יש לנו 19. אז בואו נספור, בואו נעריך את ההסתברות לראות information ודאטה, כמספר פעמים שאינפורמיישן ודאטה מופיעים ביחד, חלקי מספר אפשרויות גודל אומיקה. אז information ודאטה מופיעים ביחד 6 פעמים, נכון? מתוך 19. אז נעריך הסתברות לראות information ודאטה ביחד, כ-6 חלקי 19. זה מונה. עכשיו מחנה. מה הסתברות לראות את מילה information? אפשר לראות information או בהקשר הזה, או בהקשר הזה, או כאן, או כאן, או כאן. סך הכל מילה information מופיעה 11 פעמים מתוך 19. אז הסתברות למילה information, אנחנו יודעים אותה מדויק, אנחנו מעריכים אותה כ-11 חלקי 19. באופן דומה הסתברות לראות מילה data, איפה data זה כאן, עמודה הזו, היא מופיעה ב-7 מקרים מתוך 19. אז הנה חברים, יש לנו הסתברות משותפת, הסתברויות שוליות, אתם יכולים לחשב PMI של זוג information data. זה החישוב. אוקיי, זה נראה לי בשקף. אז יצא ש-PMI הוא 0.58, חיובי. כלומר, לשתי המילים האלו יש קשר חיובי. ככל שאחת מופיעה יותר, ככל שמילה אחת מופיעה, שנייה מופיעה יותר. ממה שזה היה עם זה במקרה. אז קשר הוא חיובי. אז כאן חישבו את ה-PPMI עבור כל המטריצה. אתם יכולים לראות, למשל, לדיגיטל וקומפיוטר זה יצא עוד יותר גבוה. לאפריקוט ופינץ' או פיינאפל ופינץ' זה יצא עוד מאוד גבוה. לאפריקוט וסוכר זה יצא גם כן. ושלילים לא רשום. בסדר? אוקיי. זה משהו טכני. יפה. אוקיי, אז עכשיו משהו, אנחנו נלמד אלגוריתם, מאוד מעניין, מאוד עמוק, אנחנו לא נרד לעומק של כל אלגוריתם, אבל הרעיון כאן מאוד יפה, ממש מדהים. אנחנו לוקחים בעיה מעולם של הטקסטים, שזה לינגוויסטיקה לכאורה, נכון? אנחנו עוברים, הופכים אותה ליצוגה ויקטורית, שזה כבר אלגברה, ולוקחים מאלגברה תותח. מה זה תותח? זה שיטה לפירוק מטריצות, שאפילו באלגברה לא לומדים, SVD לא למדתם, נכון? באיזשהו קורס, זהו. אז לוקחים איזושהי שיטה מתמטית לפירוק מטריצות, תותח, תחשבו תותח של אלגברה, והשיטה הזו מאפשרת לנו למצוא משמעות של המילים, בין המילים, בצורה מאוד יפה. לצמצם את המימד, כך שמילים דומים יהיו, דומות יהיו ביחד, מילים לא דומות יהיו רחוק אחד משני, זה משהו מדהים, זו שיטה מאוד מקורית. אז בואו נכיר אותה, בסדר? אז קוראים לה LSA, Latent Semantic Analysis. אתם יכולים להשתמש בה כמובן בפייתון, יש כאלה פונקציות, אבל מה שחשוב להבין רעיון. רעיון מאוד יפה. ואם לא לרדת ברעיון הזה עד הסוף, קל להבין אותו, זה לא משהו קשה. אתם תבינו, בסדר? זה באמת רעיון יפה. מעניין מי ראשון חשב על זה, זה מעניין. אוקיי. אז אם תרצו לדעת יותר, זה המקור, אתם רואים, זה היה הפטנט, זה היה פטנט על זה. ודברים נוספים תוכלו גם לקרוא בספר שהמלצתי לכם, בסדר, הוא נמצא בעת. אבל אני אספר לכם את הרעיון של השיטה, ורעיון מדהים, עוד מעט תראו. אוקיי. אז קודם כל, בואו נחזור לשיטת TF-IDF. שיטת TF-IDF, כמו שראינו עכשיו, היא עובדת. לפעמים יותר טוב, לפעמים פחות טוב. אבל יש לה כמה חיסרונות. חיסרון אחד, זה מימד מאוד גבוה של ויקטורים. זה יכול להיות עד 50,000. זה גדול, חברים, מטריצה בממדים 50,000 על 50,000, זה מטריצה עם כמה? 25 או 250 מאות מיליון, 250, זה המון. ובעיה שנייה שיש פה, שהגישה הזו לא עובדת טוב עבור מילים עבור מילים דומות, עם פחות טוב מוצעת מילים נרדפות. מה מקבלים ב-LSA, ב-Latin Semantic Analysis? זאת שיטה, למי שלמד Machine Learning, זה יגיד יותר, זה נקרא שיטה לא מפוקחת, לא למידה בלי מורה, Unsupervised Learning. זו שיטה שלוקחת דאטה שלנו, ובצורה כמעט אוטומטית, אנחנו רק נגיד לה עד כמה לצמצם. בשיטה אוטומטית, היא מקטינה מימד. כלומר, היה לנו דאטה עם מימד 50,000, דאטה מאוד מפוזר, נכון? עם הרבה אפסים. השיטה הזו יכולה בצורה אוטומטית חכמה להקטין מימד עד 500. ואז יהיו לנו מעט אפסים, ואז מילים דומות
יהיו אחת ליד השני. אז זה משהו מאוד מדהים, נכון? איך אפשר בצורה אוטומטית, משהו רב-מימדי, לצמצם במימד קטן. עוד מעט תראו. אם למדתם, אם זה נשמע לכם מוכר, זה קצת דומה ל-PCA. למדתם איפשהו מישהו PCA? כן. אז במשין לורנינג? בקורס אחר? אז במשין לורנינג. אוקיי, זה קצת דומה, אבל זה לא זה. זה יותר כללי. אוקיי, אבל לא, מישהו לא למד, לא נורא, אני אסביר את זה עכשיו. אוקיי. אוקיי. אז רעיון הוא מאוד יפה, חברים, תסתכלו. אוקיי. אז קודם כל, כמה הנחות של המודל. אוקיי. אז הנחה ראשונה, המשמעות של המשפט, זה, היא בעצם נובעת או נקבעת לפי סכום של משמעות של המילים במשפט. משמעות של כל המשפט זה משמעות של המילים. נכון, איכשהו כל המילים נותנים משמעות למשפט. משמעות של מילה היא בעצם, מה זה משמעות של מילה? היא בעצם ממוצע שעל כל המסמכים, כל המשמעויות, כל המסמכים שבהם מילה מופיעה. הקשרים בין המילים הם קיימים בטקסט, אבל אנחנו לא יודעים אותם. נכון? אנחנו לא יודעים מה הקשר בין מילה זו למילה אחרת, הם קיימים, אבל לנו, אנחנו לא יודעים לתאר אותם, מחשב ימצא את הקשרים בצורה אוטומטית. והנחה האחרונה, המילים עם משמעות דומה, מופיעים עם הקשרים דומים, על זה כבר דיברנו, נכון? אלו הנחות מאוד הגיוניות. אוקיי. והנה כאן יופי של השיטה, בואו אני אסביר לכם אותה. אוקיי, אז ככה, תסתכלו. איך עובדת Latent Semantic Analysis? קודם כל אנחנו לוקחים מרחב ויקטורי גדול. לוקחים מטריצה מסמך, מילה מסמך, כאשר בתוך מטריצה יכול להיות OTF או TF-IDF, מה שאתם רוצים. כלומר, זה יכול להיות term frequency, כמה פעמים כל מילה מופיעה, או שזה יכול להיות TF-IDF. מה לבחור? אין לי תשובה, תלוי. אפשר לנסות גם וגם ולראות מה עובד יותר טוב. אז שלב ראשון, בוחרים, לוקחים את המטריצה עם מימד גדול. זאת מטריצה X. בסדר, זה X, זה הדאטה שלו. תסתכלו, כאן זה מטריצה קטנה, כי זאת דוגמה, אבל זה מטריצה ענקית, עם 50,000 שורות. אוקיי, אז הנה המטריצה שלנו, הצעצוע, לצורך הדוגמה. יש לנו מילים 1, 2, 3, 4, 5, 6, ויש לנו 4 מסמכים. מילה COVID מופיעה במסמך 1 ו-2. הוספיטל 1 ו-2, וירוס 1 ו-2, וכל השאר במסמכים אחרים. זה דאטה פשוט לצורך הדבר. ועכשיו מה שזה קורה, אנחנו קוראים לאלגברה ליניארית נטו, יש כזה אלגוריתם, פונקציה, שנקראת פירוק. מה זה אומר? כאשר קוראים לפירוק SVT, פירוק SVT, אז מה שעושה, מה שעושה מחשב או אלגוריתם, הוא מפרק, הוא מציג את המטריצת מקור X כמכפלה של שלוש מטריצות, הם קראו לזה U, S ו-T. אז פירוק S ו-T הוא מחזיר לנו שלוש מטריצות. מטריצה, הם קראו לזה U, מטריצה S ומטריצה V-T. איך אתם יכולים לבדוק שאין טעות? פשוט מכפילים לשלושת המטריצות, מקבלים את הרייס. אבל אלו לא סתם מטריצות, זה מטריצות שיש להן תכונות מתמטיות טובות. אוקיי. המטריצה S זה פשוט מטריצה שכאן יש ערכים עצמיים, ואתם רואים, והם מסודרים מגדול לקטן. זה מטריצה לקסים. אוקיי. מה יש במטריצה U? במטריצה U עדיין שורות מתאימות למילים, למילים. מה שמעניין זה עמודות. אתם רואים, עמודות זה וקטורים, F1, F2, F3, F4, נכון? אבל זה בעצם המאפיינים החדשים, בעצם כל אחת מהוקטורים האלו זה מאפיינים חדשים של, של המילים. בעצם אנחנו עשינו טרנספורמציה, המטריצה U מבטאת טרנספורמציה ממרחב מילה מסמך למרחב מילה פיצ'רים. אז אלו פיצ'רים חדשים. בסדר? אז היו לנו פיצ'רים כמה פעמים כל מילה מופיעה במסמך. עכשיו, במקום זה, למילה COVID זה וקטור שלה, 048, 000. מילה hospital זה הוקטור שלה, מילה וירוס זה הוקטור שלה. אתם זוכרים, אמרתי לכם, כאשר אנחנו עושים הפחתת מימד, אנחנו עושים טרנספורמציה, אם אתם תשאלו אותי עכשיו מה זה הפיצ'ר הזה מאפיין, אני לא יודע.
זה פיצ'ר שלקח בחשבון כל המידע שהיה. אז זה פיצ'ר שהוא פיצ'ר של קומבינציה ליניארית של הוקטורים האלו, אבל מה הוא מבטא אנחנו לא יודעים. אז בעצם זה מרחב חדש, שבו המילים מיוצגים על ידי הוקטורים האלו, ומה המשמעות של כל קורדינטה, אנחנו לא יודעים. זה פיצ'רים חדשים. על ידי פירוק SVD אנחנו בנוסף מציעים פיצ'רים חדשים. אוקיי, מה יש במטריצה D, סליחה, במטריצה האחרונה, חברים, תסתכלו כאן, יש את המסמכים שלנו, וגם הם מיוצגים במרחב של פיצ'רים חדשים. בסדר? אז קודם כל, הפירוק הזה, הוא מוצא לנו הצגה נוספת, גם של מילים וגם של וקטורים. כאן עדיין... עדיין אין הפחתת מימד. לא, לא, איזה מטריצה, כל אחד זה מטריצה. כן. זה מטריצה עם ערכים, עם ערכים עצמיים. עצמיים. כן. והם ממוענים מגדול לקטן. אז תשימו לב, אני חוזר, עדיין אין פה הפחתת מימד. אם אתם כופלים שלושת המטריצות, מקבלים חזרה X. מה שחשוב, שלכל אחת ממטריצות יש משמעות. מטריצה U. זה בעצם, אם הראה, מציגה את המילים שלנו במרחב חדש של פיצ'רים F1 עד F4, ומשמעות של הפיצ'רים, של התכונות, אנחנו לא מבינים אותה עכשיו, כי כל תכונה זה איזושהי קומבינציה ליניארית של מסמכים. ומטריצה V, V טרנספוז, כן, VT, היא מראה לה, היא מציגה את המסמכים שלנו במרחב וקטורי חדש על ידי אותם פיצ'רים. עד כאן אין שום דבר חכם, חוץ מזה שעשינו פירוק. פיצ'רים ה-V ו-U זה אותם פיצ'רים? כן, אותם פיצ'רים. רק מה שחשוב, אנחנו לא מבינים אותם. כלומר, כל פיצ'ר זה קומבינציה ליניארית של הרבה דברים. זה קומבינציה ליניארית של הרבה דברים. אוקיי. אז כאן אין הפחתת מימד, נכון? יש אותו מימד. אוקיי. עכשיו עושים הפחתת מימד, תסתכלו מה עושים. אז זה התיאור, הנה כתוב את זה בשקף. כן, אתם רואים על כל מטריצה. עכשיו תסתכלו מה עושים. אנחנו מקטינים מימד. אנחנו אומרים, בוא נזרוק מכאן, מכאן ומכאן, ואם תסתכלו, זה חשוב, זה הרעיון, בוא נזרוק מכאן ומכאן ומכאן איברים. במטריצה U ניקח T שורות ראשונות. כאן ניקח מטריצה הקטנה, T זה מטריצה לוצנית, אז ניקח רק אלכסון הראשי, T שורות T עמודות. ובמטריצה VT, ניקח רק T עמודות ראשונות. אז אם אנחנו נכפיל כולם, לא נקבל מטריצה מקורית, כי יש לנו עכשיו פחות שורות ופחות עמודות, נכון? אז אנחנו נקבל מטריצה חדשה, X-G, עם מימד יותר קטן. לא, לא מימד יותר קטן, שמיוצגת על ידי מטריצות עם מימד יותר קטן. אוקיי? אז X-G שאנחנו נקבל, זה יהיה קירוף ל-X. הוא יהיה קירוף. אז אנחנו נזרוק מספר שורות ומספר עמודות, אנחנו ניקח T שורות בעצם ממטריצה זו, T עמודות ממטריצה זו, וכאן T שורות ו-T. וככל ש-T יותר קטן, אנחנו נקבל מימד יותר קטן, נכון? איך בוחרים T? אוקיי, כאן אין משפט כמה לקחת, כמה קטן T לקחת. אז אחת כללי אצבע בספרים אומר שאם יש לנו קורפוס יחסית גדול, אז מימד ה-T הזה, כן, זה T קטן כמו כאן, בדרך כלל בין 100 ל-500, ויש עוד כללי אצבע שאומר שאפשר פשוט להסתכל על המתקדמים, אתם רואים הם יורדים, אז כך אפשר לקחת את המקדמים כך שסכום שלהם יהיה לפחות 80% מכל הסכומים. בסדר? אז כמה לקחת T, זה ניתן לפירוש של חוקר, או שפשוט לקחת כל ה-T'ים עד שסכום שלהם יהיה לפחות 80% או 90% מסכום כל המקדמים באלכסון, או פשוט מנסים מספר בין 100 ל-500. אוקיי. אז לוקחים את המטריצות מצומצמות, כופלים אותם, ואז מקבלים מטריצה X, טאק חדשה,
שהיא בעצם מציגה לנו את המרחב הווקטורי שם, ובה משתמשים. אז למשל, איך אנחנו משתמשים במטריצות האלו? תסתכלו. אם אנחנו ניקח מטריצה U ונכפיל אותה במטריצה S אחרי צמצום, אז אנחנו נקבל הצגה של מילים במרחב ויקטורי יותר קטן. זה הכל. אם אתם רוצים הצגה ויקטורית של מסמכים, לא של מילים, אז ניקח מטריצה V-transpose, נכפיל אותה ב-S. ועכשיו תסתכלו כאן בדוגמה הזו, דווקא רואים את זה טוב. אם אנחנו ניקח רק שתי ויקטורים, כמה יש לנו פיצ'רים? 4, נכון? אם אנחנו נזרוק שתי פיצ'רים, ניקח רק שתי פיצ'רים חדשים, מה, תסתכלו, מה אתם רואים כאן? אפילו אפשר לצייר את זה. מילה קוויד, הוספיטל ווירוס, הם כולם יהיו על ציר של הפיצ'ר הזה, נכון? זאת אומרת שכל המילים האלו הם קרבות אחת לשני. קוויד, הוספיטל ווירוס. המילים האלו יהיו דווקא על פיצ'ר ראשון, כולם יהיו פסים, ועל פיצ'ר שני יהיה לנו אותו בתור כיוון, נכון? אז בעצם על ידי שתי פיצ'רים אנחנו חילקנו את כל המילים לשתי גושים. כל אלה יהיו ביחד וכל אלה יהיו ביחד. וזה לא סתם, אתם רואים, זה דווקא מאוד, כן, זה דווקא מאוד מאוד. זה לגבי מילים. אם ניקח מטריצה V, נפיל אותה ב-S, אנחנו נקבל הצגה של המסמכים שלנו בפיצ'רים חדשים. תשימו לב מה אתם רואים כאן. עוד פעם, אפשר לזרוק F3 ו-F4, בדוגמה הצעצוע הזה, ואתם רואים שמסמך 1 ומסמך 2 הם מאוד מאוד קרובים. יש שם בדיוק אותו מקדם ב-F1 וכל השאר הפסים, ומסמך 3 ומסמך 4 הם דווקא מאוד קרובים ב-F2, הם מאוד רבים. אז זה הרעיון. אנחנו מחשבים פירוק, ומפירוק לוקחים בכל 50, במקום 50,000 שורות ועמודות, לוקחים מספר קטן של שורות ועמודות, 100 עד 500, ואז יש לנו הצגה חדשה, מרחב ויקטורי חדש, גם של מילים וגם של המסמכים, ובו משתמשים. זה ברור? עוד פעם, זאת דוגמת צעצוע, במקרה אמיתי יש לנו, המטריצה המקורית הרבה יותר גדולה, וגם מה שמקבלים כאן הרבה יותר גדול. כי כאן בדוגמה הזו מספיק לקחת רק שתי ויקטורים, באופן כללי לוקחים, כמו שאמרנו, עד 100-500. בסדר, אז זה הרעיון. אני חושב שיש לי פה קוד, בואו נראה. אוקיי, בסדר. דבר אחד, אחת הבעיות של הגישה הזו, יש לה כמה בעיות. אחת הבעיות זה סיבוכים. הסיבוכיות היא M כפול N, מספר שורות כפול עמודות, כפול מינימום ביניהם, שזה יכול להיות הרבה. תחשבו ש-M שווה ל-N. אז סיבוכיות יש לי בגובה 3. ובגובה 3, אם M זה 50,000, זה יכול להיות מאוד קטן. אז מה היתרונות של ה-LSA? היתרונות של השיטה, אנחנו מקטינים מימד. אם אנחנו מקטינים מימד, אז צריך ללמוד פחות פרמטרים, אז זה יותר טוב. זה עיקרון של פשטות, של פרסימון פרינסיפל, או הקיימר-רייזר פרינסיפל. חסרונות של הגישה, יש לה מספר, קודם כל אחת החסרונות זה סיבוכיות זמן, ועוד חסרון של הגישה, נגיד מצאתם פירוק, יש לכם עכשיו מודל, הוא עושה אמבדינג למילים, הכל עובד, ופתאום מגיע לכם מסמך חדש. אז למטריצה שלכם התאספה עוד שורה ועוד עמודה, עוד שורה או מילה חדשה. עכשיו אתם תצטרכו כמעט לעשות הכל מחדש. לקחת מטריצה חדשה, לעשות לה פירוק, ואז אתם תדעו שוב מרחב חדש. כלומר, לא קל להתאחזק כזה מיני נתונים. אם פתאום מגיע מסמך חדש או מילה חדשה, כמעט צריך לעשות כל החישובים מחדש. אז אלו חסרונות של המדעים, אבל משתמשים בה. הנה דוגמה, אחת הדוגמאות לשימוש ב-LSA, אפשר לעשות רובוט שייתן לסטודנטים ציונים בצורה אוטומטית, נגיד סטודנטים רושמים חיבורים, כן? ואז צריך לתת לסטודנט ציון. אוקיי, אז אפשר לקחת קורפוס
שבו יש חיבורים כבר עם ציונים. כלומר, קודם כל אנחנו צריכים דאטה שסטודנט הגיש חיבור וקיבל ציון. ואז בעזרת LSA, אנחנו נמצא חיבורים, סטודנט מגיש עבודה. אז אנחנו נמצא מהם חיבורים הכי קרובים לעבודה שלו, וכמה בחיבורים האלה הוא קיבלו ציון. וניתן לו ציון ממוצע בין החיבורים הכי קרובים. אפשר ככה לתת ציונים בצורה אוטומטית. עד כמה זה אמין? תלוי, כן. עד כמה סטודנט יהיה מרוצה שקיבל ציון ממוצע על חיבורים קרובים לחיבור שלו, זו שאלה טובה, אבל לפחות אפשר ככה לתת ציונים בצורה אוטומטית על עבודות. אבל לא עבודות שלנו, כי אנחנו צריכים לדאוג קודים, תוצאות מתמטיות, אבל בעבודות כאלו סיפורים, אפשר לנסות לבנות מערכת שנותנת ציונים בצורה אוטומטית. אוקיי, שמתי לכם לינק לוויקיפדיה, מי שירצה להסתכל על SVD, זה משהו מתמטי, בדרך כלל לומדים את הנושא של SVD באלגברה מתקדמת או באנליזה נומרית, אז זה לא כולם לומדים, אבל מי שרוצה אתם יכולים קצת להסתכל. אוקיי, אז כאן שמתי לכם רק דוגמה איך לעשות בפייתון SVD, אז בואו נסתכל. הנה דוגמה קצת מנחישה את העבודה הזו. תשימו לב, זה עדיין דוגמת צעצוע. למה דוגמת צעצוע? כי יש לנו רק שלושה משפטים. אין פה קורפוס אמיתי. בסדר? אבל ככה שתרגישו, תבינו את זה יותר טוב. נניח שיש לנו, זה הקורפוס שלנו. I enjoy flying, I like NLP, I like deep learning. אוקיי, זה הקורפוס. אז קודם כל אנחנו בונים מטריצה, מילה, מילה. בסדר? סליחה, מטריצה, מילה, מילה, אנחנו סופרים כמה פעמים כל מילה מופיעה בהקשר מתאים. למשל, מילה I מופיעה like, בהקשר של like פעמיים. למה? כי הנה יש פה I like זה בדיוק פעמיים. מילה I enjoy מופיעים רק פעם אחת, אז יש כאן אחת. אז זאת מטריצה מילה-מילה עבור קורפוס הזה. מסכימים? מבינים אותה? למה, למשל, I-learning 0? כי בהקשר ביחד, I-learning הם לא מופיעים. כאן לקחו כנראה חלום בגודל אחד. אוקיי. בסדר? אז הנה שימוש בפייתון, משתמשים כאן בספרייה NumPy, משתמשים מתוך NumPy בתת ספרייה LinAlg, אלגברה ליניארית, בונים את המטריצה של term frequency, את המטריצה שראינו אותה עכשיו, ונותנים אותה לפונקציית SVD. ואז פונקציית SVD מחזירה לנו את הפירוק. איפה הפירוק? הנה, USVH. זה הפירוק. ועכשיו לצורך הדוגמה אפשר להציג, לקחת שתי פיצ'רים ראשוניים, ולהציג את המילים שלנו על שתי פיצ'רים ראשונים, זה הכל. מה אנחנו רואים כאן? לא הרבה, אבל למשל NLP ו-Deep נמצאים ביחד. אז בדאטה הצעצוע הזה, יש להם אותה משמעות. דווקא like ו-enjoy די רחוקים. אוקיי, למה עוד פעם אל תחפשו כאן משמעות? כי זו דוגמת צעצוע. לא היה לנו קורפוס אמיתי, היו לנו רק... אוקיי, אז לא היה לנו קורפוס אמיתי, לכן כאן זה מה שמקבלים. אבל הנה דוגמה לפייתון, אם תרצו מתישהו להשתמש, כך אפשר לעשות. בסדר? אוקיי. זהו. זה לגבי LSA. שיטה די חזקה, די שימושית, אבל עוד פעם עם הגבלות שלי. בסדר, חברים? אוקיי. אז בואו נעשה הפסקה קצרה וחלק אחרון. בסדר? אז תחזרו עוד רבע שעה. חברים בזום עוד רבע שעה, ואנחנו נעבור לחלק הדברים.
אנחנו מתקדמים כאן טיפה לאט לאט. עובד עם אלי? כן, אני עובד עם אלי, אבל הוא לא יודע פייתון ברמה טובה. אז אני דיברתי על הבוחן, לא פרויקט. אנחנו נשאר על זה בסופה השפעה, אין ברירה. כאילו, טיפסתי יומים סביב את זה שהם לא יודעים את המסיבות. אוקיי? יש גם מציב עצמו מסך, הנגמה שלי, למה זה נכון? שאני שמילה אחת. ממש, כאילו. שדור, לא משקל. אני רשמתי מחוזות שמתחילה בין, מתחילות בין, מתחילות. עכשיו אני. כשכולנו דיברנו על הנושא הזה, כולנו דיברנו בקצת, על ה-X כוכבי Y, על כל דעתי. אני מכירה, עשיתי לו בצד, עם האופן סביבה שלנו. עכשיו בואו את גם את המחזון שלו. תודה רבה. תודה רבה. שאיפה הוא קם, מי קם, הוא מחוזר.
אבל גם של מערכות מידע הוא אינטנסיבי, זה לא קשור. אתם עושים מעבודת בינה מלאכותית במשין לרנינג, סמסטר אמר? כן, שני רגע עושים בעילה פה כבר עצת גילים. למה? יש את סמינר של פסטרונים שאתם לא צריכים לקחת, כי בכל כמה אתם עושים בפנים. אם לא עשה את זה בכוונה, כי הוא כאילו ידע, כאילו, אני יודע שאין לי מה להוביל על השתיקות שלך. הוא אומר את זה כאילו, הוא יצא כאילו גם נתן, לא, אני אסתור את זה, אבל כאן זה לא עבוד עצמך. גם אני אומר, אתה תורך, אני אומר, אתה תורך,
אבל זה גם לא פחות, אני חושב את זה, אני חושב את זה, אני חושב את זה, אני חושב את זה, אבל אתה לא רואה, אבל זה כאילו, עברתי פה את ה... אני פה, עכשיו אתה גנובע, זה לא יודע, זה שפח את זה, אני אמר, תקיינו אותה. היא לא עושה ממש מהר, אני לא מבינה מה, היא לא עושה ממש מהר, מה מה היה מהר? בסדר, קרין, תתחיל לשבת, נעשה חלק אחרון. אוקיי. קוראים, הגישה הזו, יש, כן, זו גישה מאוד מתקדמת. word to deck. אני אספר לכם איך הרעיון הגדול של אחד המימושים, זה מאוד מאוד מתקדם, אבל רעיון אפשר להבין, בסדר? אז בואו נסתכל. אז בואו נלבד word to deck. מה כאן, קודם כל, מה עושים בגדול? הרעיון הוא אותו רעיון כמו LSA, או רעיון דומה חברים.
אנחנו רוצים להציג מילים בעזרת ויקטורים, אבל בעזרת ויקטורים מאוד קצרים, ממטו בין 50 עד 1,000, כלומר מרחב שלנו יהיה מאוד דחוס, קצר, ואנחנו רוצים שהויקטורים, המילים עם משמעות דומה יהיו ביחד. בסדר חברים? ומה שחשוב כאן, מה שמעניין כאן, הרעיון הוא מאוד יפה, כי משתמשים כלים שונים, כלים עם machine learning, כלים מרגרסיה, כלומר כלים שונים מאפשרים לנו לעשות את זה. אוקיי, אז בואו נסתכל. אז כמו שאמרנו, מימד יותר קטן, המטרה היא לקבל מימד יותר קטן. למה מימד יותר קטן, בדרך כלל זה יותר טוב לתפוס משמעות? קוראים, זה כלל עבריסטי. אין לזה משפט שאומר, מימד יותר קטן זה תמיד יותר טוב. אבל אנשים ראו פרקטית, שדווקא מימדים קטנים דחוסים, לתפוס ולהבין ולנתח משמעות יותר טוב. היום לפחות. אולי מתישהו מישהו ימצא אלגוריתם, שדווקא יתפוס את הרעיון של משמעות במימד יותר גדול. אולי. אבל היום דווקא מימדים יותר קטנים, יותר קומפקטיים, עוזרים יותר טוב לניתוח משמעות. בסדר? ובנוסף לזה, ככל שמימד שלנו יותר קטן, זאת אומרת שהמודל שלנו יותר פשוט. וחוקרים אוהבים מודלים פשוטים, נכון? אם אפשר להסביר תופעה על ידי מודל פשוט ועל ידי מודל מורכב, אנחנו בדרך כלל נעדיף מודל פשוט. כי קודם כל יש פחות סיכוי שאנחנו נטעה, וגם יותר קל להבין אותו. מודל מורכב, בסופו של דבר, יכול להיות שהוא לא מסביר שום דבר, הוא פשוט כל כך מורכב, שהוא זוכר את כל הדברים, כל הנתונים. למודל יותר מורכב, יכולת הכללה היא פחות טובה. אז אנחנו אוהבים מודלים יותר פשוט. אוקיי. עכשיו תסתכלו. אז יש השיטות שונות להפחתת מימד. לפני הפסקה אנחנו דיברנו על LSA, ועכשיו אנחנו נדבר על מודל word2vec, ויש לה מספר מימושים. אם תסתכלו בספר, הוא מסביר בעמוד מימוש skipgram, זה המימוש שאנחנו נדבר עליו, וגם יש לו הסבר על מודל שני, continuous back of word. בסדר, אי אפשר ללמוד הכל, אנחנו נדבר עכשיו רק על skipgram. זאת דרך לממש את האמבדינג הזה. האמבדינג מאוד יעיל ומאוד מרשים. מה שאנחנו לומדים היום זה נקרא static embedding, יש גם מה שנקרא dynamic embedding, היום זה מאוד מאוד פופולרי, משתמשים בו, עבור מודלים מאוד מתקדמים, זה אנחנו לא נלמד. אי אפשר ללמוד הכל, וחוץ מזה דברים מאוד מתקדמים. בסדר? אז עכשיו אני אספר לכם רק מה, בגדול, מה הרעיון של word2vec embedding, שממש על ידי skipgram. זה מה שאנחנו נלמד, לא דברים, חוץ מזה למדנו LSA ודברים נוספים, לא נלמד, בסדר? אוקיי, אז בואו נלמד skipgram. אז תסתכלו חברים, הרעיון הגדול של המימוש skipgram עבור word2vec, במקום לספור כמה פעמים שתי מילים מופיעים ביחד, אנחנו נבנה מסווג ליניארי, נסווג בינארי, נבנה פונקציה שידע לקבל זוג המילים ולהגיד לנו האם סביר שהם מופיעים ביחד או לא. והפונקציה הזו ישתמש במשקלים. בסדר? אז אנחנו נבנה מסווג בינארי, פונקציה מסוג רגרסיה לוגיסטי, שיגיד לנו האם הסתברות לראות שתי המילים היא גדולה או קטנה. ומה שחשוב, וכאן זה הרעיון המפתיע כאן, לא אכפת לנו האם המסווג שלנו הוא טוב או לא טוב? האם הפונקציה הזו שאנחנו נבנה אותה תסווג בצורה טובה, טובה מאוד, יגיד לנו מה הסתברות של שתי מילים מופיעים ביחד. מה שחשוב, הפונקציה, המסווג, זה משוואה. אז פונקציה, המסווג הזה, כאשר אנחנו נבנה אותו, כאשר אנחנו נלמד אותו, הוא ימצא משקלים. אז משקלים שמסווג ימצא, הם יהיו, אנחנו נשתמש בהם לשם הצגה מילה כווקט. בסדר? אז אנחנו נבנה מסווג, מסווג נמצא משקלים, ובמשקלים של המסווג אנחנו נשתמש כהצגה ויקטורית של המילים. זה הרעיון. אתם רואים? זה דרך עקומה קצת. אנחנו, כדי לדעת איך להציג מילים במרחב ויקטורי חדש,
אנחנו נמצא מסווק. ומסווק הזה אנחנו ניקח משקלים שהוא ימצא, ומשקלים הם יהיו וקטורים, בעזרת המשקלים אנחנו נפסיק את המינוס. זה הרעיון, אבל אנחנו נרחיב את זה. אז הרעיון בא מכאן, אתם רואים, זה רעיון יחסית חדש, פחות מ-20 שנה, משנת 2003, ומה שחשוב כאן, איך אנחנו נבנה מסווק. חברים, במשין לרנינג, כדי לבנות מסווק, כדי לבנות פונקציה שילמד לקבל דאטה ולהגיד האם סביר ששתי מילים יפים ביחד או לא סביר, צריך לתת לתוכנה דוגמאות. צריך לתת לתוכנה דוגמאות לזוגות. אלו שתי מילים מופיעים ביחד, אלו שתי מילים מופיעים ביחד, אלו שתי מילים לא מופיעים ביחד. צריך לתת הרבה דוגמאות, ואז בעזרת דוגמאות, הפונקציה, התוכנה, יגיד לנו מה משקלים ומה מסווק. ומי נותן לנו דוגמאות? אז בחיים אמיתיים, דוגמאות יכול לתת בן אדם. יכול לקחת נתונים ולהגיד, אלו שתי מילים מופיעים ביחד, אלו לא, הוא יכול להכין רשימה של דוגמאות, ואז בעזרת דוגמאות אנחנו נבנה מסווק. לזה קוראים supervised learning, למידה עם מורה, כי הדוגמאות מכין אותם בן אדם. כאן, אחת הרעיונות כאן, אנחנו לא נכין דוגמאות למסווק, הדוגמאות, האלגוריתם ייקח אותם מטקסט. הוא ישתמש בטקסט כדוגמאות. אם בתוך הטקסט שתי מילים מופיעים ביחד, קרוב אחת לשני, זאת תהיה דוגמה חיובית, הזוג המילים האלה מופיע ביחד. ואם בתוך הטקסט שתי מילים לא מופיעים ביחד, אז זו תהיה דוגמה שלילית על שתי מילים שלא מופיעים ביחד. בעצם מה שחשוב כאן, אנחנו לא צריכים בן אדם. המחשב ילמד מטקסטים את המסווק. אנחנו רק ניתן לו טקסטים ונפעיל אלגוריתם. אז עוד פעם, אז בואו נכניס כמה סימנים, אז אנחנו ניקח מילה T, ניקח שכנים שלה בחלון מסוים, נקרא לזה קונטקסט, הקשר, ואנחנו נגיד שאלו דוגמאות חיוביות. למה הן חיוביות? כי המילים האלו מופיעים ביחד עם מילה T. איך אנחנו נקבל מילים, דוגמאות שליליות? דוגמאות שליליות זה מילים שלא מופיעים ביחד עם המילה T, אנחנו פשוט נדגום מקורפוס שלנו מילים אקראיים. ומילה אקראית, אם אנחנו נדגום אותה, היא לא מופיעה ביד, בדרך כלל בהסתברות גבוהה ליד T, אז אלו יהיו דוגמאות שליליות. אז בעזרת דוגמאות חיוביות ושליליות, אנחנו נבנה מסווק בינארי, עוד מעט נראה איך, והמשקלים של המסווק הבינארי, הם בעצם ייצגו לנו את המרחב הווקטורי. אז בואו נסתכל בדוגמה יותר בפרטי. תסתכלו. נגיד שמילת מטרה שלנו זה מילה מישמש, אפריקוט, ואנחנו רואים, סליחה, ואנחנו לוקחים חלון בגודל 2. אוקיי, עשינו דוגמה, זה משפט, וכאן יש 4 הקשרים למינה אפריקוט. Tablespoon of jam. אלו יהיו דוגמאות חיוביות. ואז אנחנו רוצים לבנות פונקציה מסווק, שיגיד לנו האם סביר, למשל, שאפריקוט וג'ם מגיעים ביחד, או לא סביר. אם ההסתברות הזאת גדולה, אנחנו נסמן את זה ב-P פלוס, אז מה ההסתברות ש-WBC מגיעים ביחד? אם סביר שהמילה מטרה וקונטקסט מגיעים ביחד, אז ההסתברות הזאת תהיה גבוהה. וזאת ההסתברות של מאורע משלים שהם לא מופיעים ביחד. יש לנו רק שתי מקרים, המסווק שלנו בינארי, אז ברור שזה פלוס זה חייב להיות שווה לאחד, נכון? אז פשוט, אז הסתברות ש-WBC לא מופיעים ביחד, היא פשוט שווה לאחד מינוס הסתברות שהם כן מופיעים ביחד. מה היינו מצפים ממסווק טוב? ממסווק טוב היינו מצפים למצוא לך דוגמה, למשל הסתברות שאפריקוט וג'ם מופיעים ביחד, יהיה מאוד גדולה קרובה לאחד, או גדולה, גדולה מינוס. ולמשל ההסתברות שאפריקוט ובוק תפיעו יחד, היינו מצפים שההסתברות הזאת הייתה גדולה, כי הם לא מופיעים ביחד, אני יודע. אוקיי, יפה. עכשיו איך אנחנו, אז אנחנו, יש לנו וקטור של מילה, יש לנו וקטור של הקשר. מה הדמיון ביניהם? הדמיון בין שתי הוקטורים, אנחנו אמרנו, אנחנו נקדט אותו בעזרת מכפלה סקלרית. זה יקדט לנו דמיון.
כן, בין מילת הקשר ומילת תרגיל. ועכשיו אנחנו בבעיה, כי קודם כל אנחנו לא רוצים דמיון, אנחנו לא רוצים מרחק, מקולה סקלרית, אנחנו רוצים הסתברות. אז כדי להפוך את המספר כלשהו להסתברות, יש טרנספורמציה שנקראת טרנספורמציה סיגמואית, שהיא הופכת מספר להסתברות. הטרנספורמציה סיגמואית, סיגמה, אתם רואים סיגמה, היא מקבלת מספר, במקרה שלנו זה מקולה סקלרית של CMW, וזה מה שהיא עושה. 1 חלקי, 1 פלוס, E בגובה מינוס סיגמא. אז זאת הטרנספורמציה שאנחנו נעשה. הטרנספורמציה סיגמואית היא מאוד שימושים במדעי נתונים. יש לה כמה הסברים למה היא שימושית. קודם כל היא שימושית, כי היא עושה טרנספורמציה מכל תחום ממשי ל-0-1. אז זה אומר שהטרנספורמציה הזו אפשר להסתכל כסוג של הסתברות, נכון? כל מספר היא הופכת אותו בתחום בין 0 ל-1. אז היא מגזירה מספרים בין 0 ל-1. אז זה הדבר אחד למה משתמשים בטרנספורמציה הזו. סיבה נוספת למה אוהבים להשתמש בה, קל מאוד לחשב נגזרות שלו. בסופו של דבר אנחנו נרצה עוד מעט לפתור בעיית אופטימיזציה. אנחנו נרצה למזער פונקציית הפסק. כדי למזער משהו, אם זאת פונקציה רציפה וזאת פונקציה רציפה, אנחנו נגזור אותה, נכון? אז לפונקציה הזאת קל לחשב נגזרות. אז בפונקציה סיגמואית משתמשים בהרבה, גם ברשתות נירונים, גם ברשתות נירונים, נירונים עמוקות ודיפ לרנינג, וגם משתמשים בכך. אז בסופו של דבר, ההסתברות ש-W ו-C מפיעים הרבה ביחד, אנחנו נחשב אותם בצורה הזו. 1 חלקי שבר, 1 פלוס E בגובה מינוס, וכאן יש מכפלה סקלרית בין מילת, וקטור של מילת קונטקסט, כקשר לוקטור של מילת W. עכשיו, יש כאן עוד הנחה סמויה, הקונטקסט הוא מורכב ממספר מילים, יש מספר מילים משמאל ויש מספר מילים מימין, אז אנחנו נניח שכל מילת קונטקסט, קונטקסט של הקשר, הן בלתי תלויות במילים של הקשר אחרות. ולכן הסתברות שאנחנו נראה מילה W בקונטקסט, בכל הקונטקסט, C1, C2 עד CL, היא פשוט שווה למכפלת הסתברויות. זאת הנחה. בדרך כלל ההנחה הזאת לא נכונה, אבל היא עובדת טוב. המודל הזה שמניח שהקונטקסטים הם בלתי תלויים, היא עובדת טוב. ועוד דבר שעושים כאן, חברים, במקום להכפיל הסתברויות, אנחנו נכפיל לגריף של הסתברויות. למה זה יותר טוב חישובי? כי קודם כל מכפלה הופכת לסכום, נכון? ועוד דבר אחד, חברים, מכפלה של הרבה הסתברויות, אנחנו ראינו את זה קודם, זה יכול לתת לנו מספר מאוד קטן. הסתברות כפול הסתברות, כפול הסתברות, כפול הסתברות, זה יכול לצאת מספר מאוד קטן. כאן יש לנו סכום של אלגוריתם, זה לא יוצא מספר יותר קטן, אז נומרית יותר קל, יותר כדאי לטפל דווקא בלגריף של הסתברות. אז כאשר אנחנו נריץ את הסיווג, הסיווג הבינארי, יהיו לנו בעצם וקטורים, עבור כל מילה, פעם אחת כמילת מטרה, וגם אנחנו נמצא הצגה ויקטורית עבור כל מילה, אותה מילה במילון, כאשר היא תהיה מילת הקשר. אז בעצם עבור כל מילה אנחנו נמצא שתי ויקטורים. פעם אחת שזאת מילה מטרה, ופעם אחת יהיה לנו הצגה כזאת, כאשר זאת מילה מהקשר. בסדר? יהיו לנו שתי ויקטורים עבור כל מילה. שזה בסדר. נראה עוד מה עושים את זה. אוקיי. אז אנחנו רוצים לבנות מסווג שיגיד לנו האם סביר ששתי מילים מופיעים ביחד או לא. כדי לבנות לסווג, חברים, אנחנו צריכים דוגמאות חיוביות ודוגמאות שליליות. דוגמאות חיוביות, תסתכלו בבקשה, אנחנו רואים ממשפטים. אז זה משפט שלנו, מילת מטרה זה אפריקוט, אז זה נותן לנו מיד דוגמאות חיוביות. טייבלספון מופיע ביחד עם אפריקוט, הנה דוגמה חיובית. עוף, מופיע עם אפריקוט, דוגמה חיובית, אז דוגמאות חיוביות אנחנו לוקחים פשוט מטקסט. דוגמאות שליליות, אנחנו פשוט דוגמים מכל הקורפוס מילה אקראית, כמו כאן קיבלנו ארדוורק, באדל וקוקסל, זה מילות אקראיות מכל הטקסט, זה נותן דוגמאות שליליות. בסדר, זה הדאטה סט שלי.
בעזרת הדוגמאות האלו אנחנו נמצא, נבנה מסביב. ותשימו לב, גם כאן יש כלל אצבע, אנחנו בדרך כלל נדרש, שמספר דוגמאות שליליות יהיה פי שתיים יותר גדול ממספר דוגמאות כימיות. למה? זה עבד לא רע. בסדר? לא רוצים שיהיו... שליליות שליליות, כן. נכון. עוד פעם, זה כלל אצבע, אתה יכולה לעשות שלוש. אולי זה באיזשהו סט, דאטה סט יעבוד יותר טוב, המלצה לעשות פי שתיים. כן. אוקיי. ועכשיו, חברים, אז יש לנו דוגמאות שליליות, יש לנו דוגמאות חיוביות. השאלה, איך אנחנו נמצא משקלים הכי טובים? משקלים שיתפסו את הדמיון בין מילה וקונטקסט בצורה הכי טובה. לכאן אנחנו ממש לא ניכנס, אני אגיד לכם בגדול. אז אנחנו רוצים למצוא משקלים שהסתברויות סיווג יהיו הכי טובים, זה לפתור בעיית אופטימיזציה, נכון? כדי לפתור בעיית אופטימיזציה, מה עושים? כותבים איזושהי פונקציה מתמטית, פונקציה מטרה. אז זאת פונקציה מטרה שאנחנו מקבלים, לא ניכנס עליה, בסדר? זו פונקציית הפסד, אנחנו רוצים למזער אותה. הפונקציה הזאת היא די מורכבת, וכדי למזער אותה, אתם למדתם חדווה, איך מוצאים מינימום של פונקציה? גוזרים ומוצאים, אבל כאן זו פונקציה מורכבת. אז כאן לא מוצאים את המינימום שלה על ידי גזירה והשפעת לאפס, מחפשים מינימום בצעדים. כלומר, משתמשים כאן באלגרים שנקרא... לא, יותר גרדיאנט דיסנט. אז אנחנו מנסים כל פעם להישפר, מתחילים מניחוש התחלתי. אנחנו אומרים, בהתחלה, לפני שהאלגוריתם מתחיל, לפני שהתחלנו להשתמש באלגוריתם, אנחנו לוקחים לכל וקטור, לכל מילה, וקטור אקראי. פשוט אמבדינג אקראי. מפזרים כל המילים במישור בצורה אקראית. ואז אנחנו מתחילים באיטרציות לשפר את הוקטורים. איך אנחנו משפרים אותם? אנחנו מסתכלים מה הגרדיאנט של פונקציה נגזרות שלה, ומנסים כל פעם למזר את הוקטור, ללכת נגד כיוון הגרדיאנט, כדי למזר פונקציית הפסדים. אז לאט לאט, האלגוריתם הזה הוא סטוכסטי, הוא בוחר את הרכיבים בצורה אקראית, מחשב את הגרדיאנט, וזז נגד כיוון הגרדיאנט. ולאט לאט משפרים את פונקציית הפסדים, כך שבסופו של דבר, כאשר האלגוריתם עוצר, אנחנו מקבלים אמבדינג עבור כל מילה פעמיים. אנחנו מקבלים על כל מילה, כאשר היא מילת מטרה, אמבדינג שלה, ועבור כל מילה אנחנו מקבלים את האמבדינג שלה, כאשר היא מילת הקשר. בצורה הכי אינטואיטיבית, אבל זה לא מדויק, בצורה הכי אינטואיטיבית אתם יכולים להסתכל על זה כך. ואני אעשה לכם מקרה דומים. כן, אז יש לנו רק שתי מילים. אז יש לנו מילים, ואנחנו רוצים למצוא להם הצגה ויקטורית טובה. אז תחשבו שיש לנו רק שתי ויקטורים, והנה המילים, למשל יש לנו אפל. למה זה כאן? כי אמרתי לכם, בהתחלה מה שעושה אלגוריתם, הוא זורק כל מילה בצורה אקראית. הוא לא יודע איפה היא נמצאת, אז הוא פשוט מקריא בצורה אקראית מיקום לכל מילה. אז למשל, מילה אפל כאן, מילה אורנג' כאן, אתם רואים את דרך, כן? מילה קומפיוטר יכולה להיות כאן. אז מה שעושה אלגוריתם, כל פעם בצורה איטרטיבית, הוא מזיז קצת מילים דומים אחת לכיוון השני, מילים דומות, ומילים שונות הוא מזיז דווקא אחת מהשני. וככה בצורה איטרטיבית הוא מזיז אותם, ובסופו של דבר כאשר אלגוריתם עוצר, כן, הוא מזיז אותם קצת וקצת, אנחנו יכולים לקבל מצב שלמשל אפל ואורנג' יהיו ביחד, ולמשל דיג'יטל וקומפיוטר יהיו ביחד. אז אלגוריתם משתמש בשיטת גרדיאנט דיסצנט, בשיטה סטוכסטית של גרדיאנט דיסצנט, וכאשר הוא עוצר, אם הוא סיים בהצלחה, אנחנו מקבלים בדרך כלל אמבדינג טוב מאוד. יותר מזה אנחנו לא ניכנס, אני רק אגיד לכם, יש פה הרבה מידע. אפשר ללמוד את זה חמש שעות, רק את האלגוריתם הזה, אבל אני אגיד לכם בגדול. גרדיאנט דיסצנט, אם אתם רוצים לדעת מה אלגוריתם גרדיאנט דיסצנט, אותו לומדים בקורס בינה מלאכותית. אז שם יש שיעור שלם שלומדים את האלגוריתם הזה, או בקורס שיטות אופטימיזציה. אז לשם אנחנו לא ניכנס, בסדר? אני הסברתי לכם בגדול, אני יודע שזה גם לא סופר ברור, כי זה רעיון מאוד גדול של משהו מאוד מורכב. תסתכלו בספר, בספר זה רק עמוד אחד. אז תקראו בספר הסבר, תסתכלו בשקפים, לפחות תבינו את הרעיון הגדול של האלגוריתם. מבחינת שימוש זה קל. אם אתם תרצו להשתמש בסקיפגרם,
יש פונקציה סקיפרה, ואתם פשוט תיתנו לה את המטריצה, והיא תחזיר לנו ייצוג וקטורי. ואז יש לכם מרחב וקטורי, יש לכם מרחב וקטורי ממימד קטן, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, מרחקים, משמעות, מה שאתם רוצים. להשתמש בזה קל מאוד. אבל תנסו גם להבין את הרעיון של אלגוריתם, בסדר, תסתכלו בספר. אוקיי. אז אתם רואים, מתמטיקה כאן היא לא מסורבלת, אבל עוד פעם, היא קצת דומה למתמטיקה של רשתות נוירוניות, אנחנו פותרים את הבעיית אופטימיזציה. אז הנה האלגוריתם, לקחתי גם מספר, אני רק אגיד לכם בגדול מה השלבים של אלגוריתם. אז, כן, אז קודם כל, אנחנו מתחילים מהצגה אקראית של כל הוקטור, מילה, כי אנחנו לא יודעים מה הוא יהיה. אנחנו משתמשים במסווג של רגרסיה לוגיסטית, זה מה שראינו פונקציה סיגמוידית, ומנסים להזיז כל פעם מילים דומות אחת לכיוון השני, ומילים שונות אחת יותר רחוק משני, עד שהאלגוריתם לא יצא. אופס. כאן רציתי להראות לכם, יש פה כמה תוצאות יפות, שיש על זה גם מספר מאמרים, למשל, אחרי שעושים אמבדינג של המילים ומחפשים משמעות, לפעמים יוצאים כאן כללים מאוד יפים. למשל, לפעמים מקבלים מודל, קוראים לזה מודל פרלוגרם, מקבילית, יש פה משהו מאוד מעניין. אז יש לנו הצגה ויקטורית של מילים, נכון? ואנשים שמו לב שלפעמים מתקיימים כאן חוקים מאוד מעניינים. לפעמים, לא תמיד. זה מרשים, אבל זה לא תמיד קורה. תסתכלו. אם אנחנו ניקח וקטור של T, כן, נגיד זה וקטור של T. כל מילה זה וקטור, נכון? ונחסיר ממנו וקטור של M. אפשר להחסיר וקטורים. וקטורים, זה פלוס וקטורים. ונוסיף לו וקטור של Woman, אז אנחנו יכולים להיות מאוד קרוב לווקטור של מלכה, Queen. וזה מדהים, זה בעצם תפס את הרעיון, נכון? כי מה זה Queen? זה King מינוס M פלוס Woman. אז, אבל זה לא קורה תמיד, זה מקרים, זה לפעמים קורה, זה קורה רק בעיקר עבור מילים מאוד שימושים, עם החוקים מאוד בסיסיים. אבל לפעמים זה קורה ממש. באמבדינג טוב, אתם יכולים לראות כאלו דברים. או למשל, פריש, וקטור של פריש, מינוס וקטור של צרפת, פלוס וקטור של איטליה, צריכים להיות, למצא, בסביבה של מילה רומנית. מה אתה אומר? מצא את הירבירה. כן, הוא מצא בעצם, הוא ממש תפס את המשמעות. נכון. אבל זה לא קורה כל פעם, אי אפשר כאן לצפות שהוא ימצא דברים מתקדמים. כן, הוא מוצא משהו, אבל לא דברים מאוד פשוטים, כמו בירה או מקצוע, לא יודע, דברים מאוד פשוטים, למשל, לא יודע, נגיד אבא וזה, אז זה בן, אמא זה בת, אבל הוא לא מוצא דברים מאוד מורכבים. אבל יש פה דברים מאוד מעניינים שאפשר למצוא. אוקיי, אז הנה אחת הדוגמאות, אתם גם יכולים לראות כאן, שיקון שמקבלים, אתם רואים, יש כאן בראבה בקצה שני סיסטר, כן? אתם רואים, וגם כאן אפשר לעשות את הדברים. ותשימו לב, לפעמים יוצאים פה שיקונים די טובים וגם די דומים. אתם רואים, למשל, slow plus slower זה slowest, ובדיוק באותה צורה, את אותו שם תואר אחר, גם הוא הולך בכיוון דומה. אז המודל הזה, מה שראינו עכשיו בציורים, זה עובד טוב, אבל לא תמיד, וזה בדרך כלל עובד טוב על מילים מאוד שימושים. כלומר, על מושגים מאוד בסיסיים, כמו עיר בירה, איזשהו מקצוע, או יחסים במשפחה. דברים מורכבים זה לא יעבוד. אם אתם תעשו כלב פלוס מחשב, לא יודע, פלוס מחשבון, לא ברור מה תקבלו. אבל לפחות בדברים פשוטים זה עובד ממש. אחד הדברים השימושים באמבדינג שכן אפשר לעשות, אפשר לעשות אמבדינג לפי שנים. אפשר לקחת קורפוס, נגיד של גוגל, מ-1900, ולעשות אמבדינג למשל על מילה גיי. לעשות מילה גיי ב-1950, לעשות אמבדינג. לקחת קורפוס מ-1990, לעשות אמבדינג, ולראות איך השתנה משמעות של מילה לאורך השנים. ותשימו לב, כל זה אוטומטי. פשוט אנחנו נותנים ספרים משנות שונים, ורואים איך השתנה משמעות של מילה לפי הזמן. ועוד פעם,
איך אנחנו מבינים משמעות? לפי מילים, מילים, מילים דומות, קרובות. כאן המילה הזו זה מה שקרוב, כאן זה מה שקרוב, כאן זה מה שקרוב. אותו דבר ברודקאסט. ב-1850, אלו המילים עם משמעות דבר לברודקאסט. עבר 50 שנה, אלו המילים דומים למילת ברודקאסט. עבר עוד 40 שנה, 90 שנה, זה כבר מילים אחרים. אז בעזרת האמבדינג גם אפשר לעשות מכירה היסטורית, איך משמעות של מילה השתנה, אבל זה די מרשים. תסתכלו למשל במילה אופו. כן, כאן זה מג'סטי, כאן זה משהו, והיום זה דברים פחות טובים אולי. אז משתמשים בבנדינג קרפה. אוקיי, יש אלגוריתמים מאוד מתקדמים. אנחנו דיברנו רק עכשיו על word to vec. יש גם אלגוריתם שמשתמש ב-C-Bow, זה אנחנו לא נלמד. ויש אלגוריתמים עוד יותר מתקדמים. היום משתמשים ברשתות נירוניות עמוקות, שמשתמשים בדברים עוד מתקדמים ממה שטיפלנו. אבל זה כבר לקורסים אחרים, זה לקורסים, לא לקורס מבוא כמו קורס שלנו. בסדר? אוקיי, אז חברים, עוד 5 דקות אנחנו נסיים. אז היום אנחנו נסיים היום קצת מוקדם, אז היום אנחנו דיברנו על סימנטיקה, על משמעות בין המילים, בין משפטים או בין מסמכים. התחום הזה מאוד רחב, וגם כן מאוד מעניין. הרעיון הגדול הוא הצגה ויקטורית. כדי לדבר על משמעות, אנחנו מציגים בצורה ויקטורית אובייקטים שלנו. הרעיון השני, אחרי שיש לנו הצגה ויקטורית, איזה מרחב ויקטורי לפעול? זה יכול להיות מרחב ויקטורי ממימד קטן ודחוס, עם מעט אפסים. זה יכול להיות מרחב ויקטורי עם מימד גדול, עם הרבה אפסים. יש אלגוריתמים שונים לבניית מרחבי ויקטורים שונים. אין מהם אלגוריתם הכי טוב. אפשר לנסות גם וגם, לאלגוריתמים שונים יש יתרונות וחסרונות, אז לפי הצורך, אם מתי שאתם תצטרכו לעשות אמבדינג, פשוט תיקחו את הרשימה, תסתכלו מה היתרונות וחסרונות ותבחרו את הכלי המתאים. בסדר? לנו בקורס אנחנו לא ניכנס יותר מפרטים, כי הרוב הפרטים כאן הם מתמטיים, יותר מדי מתמטיים, ופרקטית זה לא קשה להשתמש. פרקטית אתם פשוט קוראים לפונקציה, נותנים לה מטריצה, היא מגזירה לכם אמבדינג. ואתם יכולים להציג אותו בצורה גרפית. זה ממש כמה שורות פה. אבל התיאוריה היא די עמוקה. צריך לדעת גם אלגברה, גם אלגוריתמי פירוק, גם אלגוריתמי אופטימיזציה, כמו גרדיאנט דיסנט. כלומר, מתמטיקה גם יחסית כבדה, שימושים לא כבדים. אתם תוכלו להשתמש. אם עכשיו אתם תצטרכו לעשות אמבדינג, פשוט תבחרו אמבדינג, תסתכלו דוגמה, תיתנו לו מטריצה, מילה מילה או מילה מסמך, והוא ימצא לכם אמבדינג. אתם יכולים להשתמש. בסדר? אז אני אשלח לכם חומר קריאה השבוע, זה קצת כמה עמודים, תקראו, כי אני יודע שהדברים האלה לא פשוטים, אבל תקראו אותם ככה כדי שתוכלו לענות על שאלות פשוטות, לא על שאלות מורכבות. כאן אני לא יכול לשאול אתכם משהו מורכב, אבל משהו פשוט, שאלת הבנה, אפשר לשאול, בסדר? וזה חשוב לכם כדי להבין את זה. בסדר, חברים? אז מטלה 2 אפשר עד מחר בערב להגיש, תגישו אותה, מחר אני אפרסם את המטלה 3, יהיה עוד מטלה 4. בסדר, חברים? שיעור הבא, הקלטה, ואז אנחנו נתראה עוד 2 כאן, בסדר? אוקיי, אז היום נסיים קצת מוקדם, תודה חברים, ולהתראות. תודה חברים בזום.